בוקר טוב. ברשות הקהל הנכבד, אני אעבור לאנגלית עקב האורחים שיש לנו מחול. Good morning, everybody. My name is Gabriel Motzkin. I'm the director of the Van Leer Jerusalem Institute, and it's a particular pleasure and a personal pleasure for me to host this conference. As a boy, I grew up in Los Angeles in the conservative movement, and that's why there's a sense of homecoming about seeing all of you here. I remember that. I'm going back now about 60 years, 55 years, and I remember that for us in Los Angeles in the 50s, reform was not possible because of the prayer book. Orthodox were very strange people who lived in Fairfax or perhaps even in Boyle Heights, and the conservative movement for us symbolized the prayer book without the necessity of doing the mitzvot. We were California Jews. We were not New York Jews. When I went to JTS many years later, I saw that conservative Judaism was a broad church and had many different currents. Yet in the place where I grew up, that was the dynamic Jewish movement of the 50s, the summer camps. I remember the summer camps very well. The summer camps were where we got our Jewish identity at that time. I think it's enormously important to see the historical role of the conservative movement in strengthening Jewish identity in the second half of the 20th century. I know there are issues and problems today due to the change in the culture, but one cannot and should not forget this central dynamic role. It's therefore, as I said, a particular pleasure, an honor to have you all here. I wish you 2 days where you think about the past and also the future, and I wish to call upon Rabbi Professor Naftali Rotenberg of our institute to greet you as well. פרופסור גבריאל מוצקין, ראש מכון ון ליר בירושלים, דוקטור אבינועם רוזנק, יושב ראש הכנס, פרופסור ארנולד אייזן, נגיד בית המדרש לרבנים באמריקה, דוקטור עירית זמורה, יושב ראש התנועה המסורתית בישראל, עורך דין יזהר הס, מנכ"ל התנועה המסורתית בישראל, הרב ברי שלזינגר, נשיא כנסת הרבנים בישראל, מרצות ומרצי הכנס מהארץ ומחול, גבירותיי ורבותיי, באולם במכון ון ליר בירושלים, והצופים בשידור ישיר דרך האתר של מכון ון ליר, ברוכים הבאים לכנס הבינלאומי על היהדות הקונסרבטיבית, הלכה, תרבות וסוציולוגיה. ראשית שלמי תודה, אני מבקש להודות לדפנה שרייבר, מנהלת תחום תרבות וזהות יהודית במכון, לשירה כרגילה, מרכזת הכנס וקודם גם מרכזת קבוצת המחקר, לצוות האדמיניסטרטיבי והטכני של מכון ון ליר בירושלים, לדוקטור אבינועם רוזנק ולחוקרים על עבודתם המסורה שהביאתנו עד הלום ועוד תביאנו מעלה מעלה. כנס זה נערך במסגרת יוזמה מקיפה של מכון ון ליר בירושלים לחקור, ללמוד ולגלות את הפנים המגוונות של קבוצות וזרמים בעם היהודי בזמננו. סדנת המחקר על היהדות הקונסרבטיבית בניהולו האקדמי של דוקטור רוזנק החלה את עבודתה לפני כשנתיים וחצי. 14 מחקרים חדשים שנדונו במסגרת הקבוצה יוצגו לפניכם בכנס יחד עם עבודותיהם ורעיונותיהם של יותר מ-20 חוקרים נוספים מישראל ומארצות הברית. אני מבקש להודות לכל החוקרים על עבודתם היסודית ועל תרומתם לידיעת והבנת הזהות, התרבות, המחשבה והתהליכים החברתיים ביהדות הקונסרבטיבית בזמננו. כנס זה הוא כנס אקדמי, המתקיים ביוזמה בלעדית של מכון ון ליר בירושלים, ללא שיתוף ארגוניים אחרים, וגם לא ללא שיתוף מוסד או מוסדות של התנועה הקונסרבטיבית או המסורתית בארץ ובעולם.
יחד עם זאת, אנחנו במכון ון ליר איננו מתעלמים מהמשמעות הציבורית, החברתית ואפילו הפוליטית של קיום אירוע כה מרכזי על היהדות הקונסרבטיבית בירושלים, בירת ישראל. אנו מקווים שדרך הכנס והספר שיבוא בעקבותיו נרחיב את הידיעה, את המודעות וההבנה בציבור הרחב על זרם משמעותי וחשוב לקיום היהדות בזמננו. אולי כך נתרום את תרומתנו הצנועה ליותר קבלה והכלה של הזרם המסורתי קונסרבטיבי, הן על ידי החברה והן על ידי המוסדות הרשמיים בישראל, יחד עם כל הזרמים ביהדות. תודה רבה. אני מתכבד להזמין את דוקטור אבינועם רוזנק, בבקשה. לכבוד ולעונג לי לפתוח את הכנס הבינלאומי על היהדות הקונסרבטיבית בחסות מכון ון ליר בירושלים. ברכת ברוכים הבאים שלוחה לכל האורחים והמרצים מהארץ ומהעולם שטרחו ובאו לתרום את תרומתם החשובה לכנס זה, ולחברי קבוצת המחקר שעמלה על הדיונים שהכינו את הכנס לאורך 2007-2008, דיונים שהיו חוויה לימודית ענפה ופוריה ושיעשירו אותנו לאורך כל ימי הכנס. לפני שאפנה להגיד דבר מה על טיבו של הכנס שלפנינו, ברצוני לשתפכם ברגשי תודתי העמוקים לכל העוסקים במלאכה. הכנס הוא מלאכת מחשבת של רבים וטובים שברוחב ליבם וחוכמתם תרמו ואפשרו אותו. בראש דבריי תודתי נתונה לפרופסור גבי מוצקין, ראש מכון ון ליר בירושלים, שאפשר ותמך ברוחב לב לקיים כנס זה. תודה רבה. לא עזרתו, תבונתו וכישוריו של הרב פרופסור נפתלי רוטנברג, יושב ראש תחום תרבות וזהות יהודית במכון ון ליר, הכנס לא היה מצליח לצאת אל האור. אני מודה לו מקרב לב על כל עצותיו הטובות ופועלו הברוך והפורה ועבודת הצוות הנעימה. עבודתם המסורה ומאירת הפנים של דפנה שרייבר, מנהלת תרבות וזהות יהודית במכון ון ליר, ושירה כרגיל המרכזת פרויקטים תרבות וזהות יהודית, הם אבני המסד שאפשרו את קיומו של הכנס. עבודתן לא תסולה מפז. הן היו יד ימיני בכל שלבי התהליך. אני רוצה להודות לצוות הטכני שעמל ויעמול לאורך כל ימי הכנס, ובצידם עוד רבים וטובים שעוסקים במלאכה במסגרת המכון, שייתו שכם חברית והפכו ארגון כנס זה לחוויה נעימה. לכולם תודות עמוקות מקרב לב. ההתחקות אחר תולדותיה ונפתוליה של היהדות הקונסרבטיבית הוא מפעים, כיוון שהוא מעניק תמונה נאמנה וטיפולוגית לסיפור לבטיו ונפתוליו של העם היהודי והיהדות מול ובתוך התרבות המודרנית. המחקר אודות לבטים אלה יכול לדעתי ללמדנו רבות על סיפור הישרדותו של העם היהודי בעולם המודרני, על הצלחותיו, אתגריו וקשייו. ניתן לספר את סיפורה של היהדות הקונסרבטיבית באופנים שונים, וכל סיפור נושא עמו גישה אחרת לגבי טיבה של יהדות זו ואתוס שונה לגבי יעדיה. יש שיראו את תחילתה של התנועה בכינונו של בית המדרש לרבנים בברסלו בשנת 1854, מייסודו של זכריה פרנקל שפרש מהתנועה הרפורמית נוכח הכרעותיה לנטוש את הדבקות בעברית ולהעביר את קריאת התורה למעגל תלת שנתי, הרחקת הביטויים המשתוקקים לציון ועוד. הסמינר התיאולוגי שכונן היה אבן המסד של התנועה הפוזיטיביסטית היסטורית. פרנקל נבטו כבית מדרש הלכתי המדגיש את חשיבות המשכיותה של המסורת וטיפוח שיח יהודי תרבותי מכאן, עם ביקורת היסטורית ומחקר אקדמי מכאן. בית המדרש הזה היה רחם לידתם האינטלקטואלי והרבני של אישים רבים שפרנסו הן את השיח הקונסרבטיבי והן את השיח האורתודוקסי מודרני, והוא הפך להיות לאחד הדגמים החשובים לדרכי התמודדותה של היהדות עם השיח המודרני. 30 שנה לאחר מכן התרחש בארצות הברית תמונה מקבילה.
היווצרותו של הסמינר התיאולוגי בארצות הברית, The Jewish Theological Seminary of America, בשנת 1886. הדבר הזה התחולל אף הוא כמהלך של פרישה מהתנועה הרפורמית לאחר מה שכונה לימים סעודת הטריפה בשנת 1883, ומצא פיטסבורג בשנת 1885. ה-JTS בניו יורק הפך למסד של התנועה הקונסרבטיבית בארצות הברית, והוא היה מרכז רוחני למלומדים, ובעיקר לאחר 1902, את התמנה החוקר הנודע שניאור זלמן שכטר לנגיד בית המדרש. מינוי זה הפך את בית המדרש לאבן שואבת לחקר חוכמת ישראל ולהכשרת רבנים, מחנכים ומנהיגים, ושכנו בו מחשובי הרוח היהודים במאה ה-20, כגון הפרופסורים שאול ליברמן, מרדכי קפלן, אברהם יהושע השל, לוי גינצבורג, רוברט גורדיס, יעקב אגוס זיכרונם לברכה, ודוד הליבני, ייבדל לחיים ארוכים, ועוד רבים וחשובים. זה הנרטיב האחד. אחרים יטענו לנרטיב אחר. לשיטתם היהדות הקונסרבטיבית אינה בית המדרש, אלא תנועת ההמונים שהתגבשה סביבה בארצות הברית. תנועה שהכניסה תחת גגה את רוב מניין ובניין של יהדות ארצות הברית באמצע המאה ה-20. תנועה זו הכילה בשנות ה-60 2.5 מיליון יהודים. היא כוננה את ארגון הדסה. היא הייתה בעלת תוכניות טלוויזיה ורדיו. הייתה התנועה הייצוגית של כלל יהודי ארצות הברית בעיני הצבא והממשל האמריקאי. היא פיתחה מערכת ענפה של חינוך פורמלי ובלתי פורמלי. כוננה את איגוד בתי הכנסת שלימים חבק 800 בתי כנסת. הקימה אוניברסיטה יהודית בקליפורניה וזרוע ציונית ועוד. מרשל סקלר כבר לימדנו על מקורותיו של שפע אנושי זה. והוא הבהיר את המהפך שחל משליטתה המוחלטת של התנועה הרפורמית בסוף המאה ה-19 לבחירותה של התנועה הקונסרבטיבית. זו האחרונה הקונסרבטיבית קלטה את גלי ההגירה לארצות הברית ושימשה בית לרבים שחיפשו מסגרת הלכתית נאמנה שיש בה ביקורתיות היסטורית, רגישות מודרנית ותפיסת חיוניותו של כלל ישראל. השתחררותם של בני דור זה ממסגרות אורתודוקסיות התרחשה בד בבד להשתלבותם בחברה האמריקאית ועליית רמת חייהם. בתי כנסת שמשלבים מסורת אבות עם תרבות אמריקאית מקומית של שפה אנגלית, ישיבה מעורבת ותשומת לב לדור הצעיר, הפכו למצרך נדרש. בעוד שהאופי הכנסייתי של הטמפל הרפורמי היה זר לרוחם של רבים מיהודי הפרברים. היהדות הקונסרבטיבית נוצרה איפה? על בסיס שני אתוסים תרבותיים שונים. האחד, עולמו של בית המדרש הלמדני, דובר עברית, המצוי בעולם הטקסטים היהודיים, ושרואה את פועלו הרוחני כממשיך מפעלם התרבותי של חז"ל עם רגישות מודרנית מתבקשת. השני, תנועת המונים, שהפכה לבית עבור מעגלים רחבים מאוד של יהודים, המצויים בתהליכי אמריקניזציה, והם נעים מהימין הדתי הפרטיקולרי אל ההשתלבות המלאה בחיים הכלליים. ג'ק ורטהיימר סיכם דואליות או סכיזופרניה זו כך, ואני מצטט: רבים נמשכו אל תנועה זו, אך המאפיין אותם היה חוסר מחויבותם להלכה במלוא היקפה. בד בבד, המנהיגות של תנועה זו הייתה שומרת הלכה באופן מלא. וכך, כבר מתחילתה התנועה הייתה מאופיינת על ידי המון אנטי אורתודוקסי מכאן ואליטה אנטי רפורמית מכאן. סוף ציטוט. מתח זה מגולם בהרבה מאוד אנקדוטות ואירועים מכוננים של היהדות הקונסרבטיבית. יהדות זו ניצבה בתווך והיא טבעה חשיבה מורכבת שמצאה הד בליבם של אורתודוקסים מודרניים. וכך באמצע המאה ה-20 כמעט ונמחק הפער בין ה-JTS לבין ספינת הדגל האורתודוקסית של האורתודוקסיה המודרנית, ישיבה אוניברסיטי, בראשותו של הרב סולובייצ'יק. היו גם מי שהציעו לצרף את המוסדות וליצור גג משותף לשניהם. אולם, באותה עת, גם הלכו ונחשפו שורשי ההתרחשות החברתית והתרבותית שהיוו איום או אתגר, כיוון שהם גילו את הפער ההולך ונפער בין ההנהגה הרוחנית של התנועה לבין המתרחש בשטח. המצב המורכב שאפיין את החצי השני של המאה ה-20
קיבל ביטוי באמרתו של הרב אדלר, שטען שהתנועה, ואני מצטט, שהתנועה הקונסרבטיבית מורכבת מרבנים אורתודוקסים בסמינר, רבנים קונסרבטיביים בקהילות ואנשי שורה רפורמים. סוף ציטוט. ביטוי אחר לפער בין בית המדרש המלומד והמחויב לבין השטח, שמעתי באחד ממנהלי בית הספר הקונסרבטיביים הגדולים בצפון אמריקה, ששימש בתפקידו במשך 30 שנה, והיה רגיל לראיין את התלמידים כדי להכיר את משפחותיהם. הוא טען באוזניי שחדל לעשות זאת בשל עוגמת נפש שגרמו לו ראיונות אלה, לאחר שגילה שמתוך 1,100 תלמידים בבית הספר, יש רק משפחה אחת שאביה מניח תפילין בבוקר. ביטוי לבדידות הכרוכה בחיים אלו מביע בסוף 1983 הרב שלום לואיס, ואני מצטט. הבדידות שממנה אנו הרבנים סובלים היא רוחנית. אנו מצויים בעולם אחר לחלוטין. אנו מצטטים את השל ואיש אינו מבין. אנו נוטלים את ידינו לפני הסעודה וידידינו רואים בנו גסי רוח על שאנו דוממים לרגע. אנו הולכים הביתה בשבתות לבד כיוון שהכל נוסעים בשבת. סוף ציטוט. לא ייפלא שכבר בשנות ה-60, בשיא כוחה של התנועה, רבים חששו לעתידה נוכח היעלמותה של האידיאולוגיה ההלכתית אצל אנשי השטח. דואליות זו אף העלתה שאלות קשות בדבר יכולתה של התנועה להגדיר את עצמה. הפער בין אנשי השטח לבין האליטה הרבנית החל לחלחל גם אל בית המדרש הרבני. ונוצר מתח בתוך ה-JTS בדבר טיבו של הרב המחונך או טיבו של התלמיד חכם והפרופיל הרצוי, תודה רבה, של חברי הקהילה. הרב ג'רי אפשטיין לדוגמה יטען מחד גיסה שהיהדות הקונסרבטיבית מאופיינת בהלכה ובנאמנות לה, ולעומתו פרופסור ניל גילמן יטען שההלכה אינה עומדת בתשתית הקהילה הקונסרבטיבית, ואני מצטט, אם אנו קהילה הלכתית, הדבר אינו משקף את מה שאנחנו, אלא מה שאנחנו היינו רוצים להיות. סוף ציטוט. לטענתו, רבים מחברי התנועה לא רואים בהלכה בסיס חיוני מבחינה עקרונית. דומני ששני המוקדים המרכזיים המאפיינים עתה את האתגרים של התנועה הקונסרבטיבית, שניהם נגזרים מדבריי לאל. האתגר האחד הוא דלדול השורות, הצטמקותן והזדקנותן של הקהילות ונטישתם של בני הדור הצעיר לטובת היהדות הרפורמית. דברים אלה נחזו מראש על ידי סקלר וליבמן עוד בשנות ה-50 וה-60 של המאה ה-20. לטענתם, מגמה זו של הליכה שמאלה היא סוד התעצמותה של התנועה באמצע המאה ה-20, כיוון שרבים נוטשים את האורתודוקסיה לטובת הקונסרבטיביות, אולם בנותיהם ובניהם עתידים לנטוש את היהדות הקונסרבטיבית בעתיד לעבר הרפורמה. שינויים אלה גם מעצימים את הפער הגדול שנוצר בין המוקד של ה-JTS כמרכזה של התנועה לבין המוקדים הקיומיים והחברתיים המצויים בשטח. האתגר השני הוא שינוי מבנה הדעת ואתוס של הגיבור התרבותי בתוככי בית המדרש לרבנים. לא הרי בחורי הישיבה האורתודוקסים שפרנסו את האליטה של בית המדרש של ה-JTS בעבר, כי הרי האליטה מבקשת לקבל הכשרה רבנית ב-JTS כיום. כוחות חדשים שיש להם מגע מעמיק יותר עם השטח ועם צרכיו, מקבלים מעמד רבני בתנועה, והמתח הפנים תנועתי הופך למורכב יותר, והוא מצוי עתה גם בתוככי בית המדרש. מבחינה הלכתית, תחילתם של מתחים אלו התגלו בדיונים אודות הסמכתן של נשים לרבניות. עבור בהיתר לנסוע בשבת אל בית הכנסת ועד לדיונים הסוערים סביב הסוגיה ההומו-לסבית שהגיעו לסיאם בשנת 2006. סוגיה אחרונה זו היא ביטוי אז של האתגר השני שהעלה את השאלה מה זו פסיקה הלכתית ומה מרכיביה. מכל האמור לאל, ניתן להבין את ייחודה המרתק של היהדות הקונסרבטיבית, המצויה בעין הסערה של יהדות מודרנית על שלל האתגרים הגלומים בכך.
לבטאה ודרכי התמודדותה יכולים ללמדנו רבות על ייחודו של האתגר הגדול של הרצון להישאר מחויב לפרטיקולרי מכאן, ובאותה מידה להיות מחויב ולהיות בן הקהילה הכללית מכאן. דבריי מהווים רק מבנה כללי לבחינת האתגרים ולניתוח האינטלקטואלי, פילוסופי, סוציולוגי, היסטורי, חינוכי ומגדרי של ההתרחשויות בעבר ובהווה המצויים ביהדות הקונסרבטיבית, ועל כל הנושאים הללו כנס זה ייתן את דעתו. אני מתכבד לפתוח את הכנס בנוכחותם של כמות נכבדה של חשובי החוקרים בארץ ובעולם בנושאים הנדונים, ובנוכחותו של קאנצלר היהדות הקונסרבטיבית, שהוא חוקר חשוב בתחום דיוננו, ידידי פרופסור ארנולד אייזן. אני תקווה שכינוס זה ילבן את השאלות הנדונות, והוא, כמו הקובץ המחקרי שעתיד לצאת לאור אחריו, ישמשו כמנוף מחקרי ותרבותי להבנה מעמיקה יותר של העם היהודי והיהדות בעולם בין זמננו. תודה רבה. אני מזמין את חברי הפאנל הבא לעלות. בוקר טוב, מי חיים וקסמן, ואני מתכבד להיות יושב ראש של המושב החשוב הזה. כאשר חשבתי על המושב הזה בכנס הזה, עלה במוחי אמרתו המפורסמת של עקביה בן מהללאל, עם קצת שינוי. עקביה לא בדיוק עקבי. דע מאין באת. ואנחנו פותחים עם מושב שמתמקד בהיסטוריה של התנועה הקונסרבטיבית. אבל כפי שנשמע מהמשתתפים במושב הנוכחי ובאחרים, התנועה הקונסרבטיבית איננה כבן אדם שבא לפי מהללאל מטיפס רוחה. ואם אני מבין נכון הברתו של אביגדור שינן, הכוונה היא שאדם בא מטיפה מסתרת, מפוזרת, בלי עיצוב. התנועה הקונסרבטיבית לעומת זה רואה את עצמה כבאה ממסורת. פרופסור מיכאל מאיר הוא פרופסור להיסטוריה יהודית ב-Hebrew Union College. הוא מתמחה בהיסטוריה אינטלקטואלית, והוא ההיסטוריון של התנועה הרפורמית. הבוקר הוא יסתכל ביהדות המסורתית מזווית הראייה של היהדות המתקדמת. פרופסור יונתן סאנה הוא פרופסור להיסטוריה יהודית אמריקאית, והוא ההיסטוריון המרכזי בהנצחת ה-350 שנה של הקהילה היהודית בארצות הברית. הוא התמקד ברגעי הפילוג בתנועה האורתודוקסית ולידתה של התנועה הקונסרבטיבית. פרופסור אלי לדרהנדלר הוא פרופסור להיסטוריה יהודית אמריקאית באוניברסיטה העברית,
והוא ראש המכון ליהדות זמננו שם. הוא ינתח הפרדיגמות העיקריות שמתעסקות בחלוקה לתקופות בחלוקה לתקופות בהיסטוריה של התנועה הקונסרבטיבית. ודוקטור גיא מירון הוא מרצה בכיר בהיסטוריה היהודית במכון שכטר בירושלים, והוא מתמחה ביהודי מרכז אירופה בהתחלת המאה ה-20. דוקטור מירון ינתח את שורשים הגרמניים של התנועה הקונסרבטיבית. יתר הכנס יתמקד בחלק השני של אמרתו של עקביה במהל הלל, לאן אתה הולך. אני רוצה להזכיר שעקביה לא כיוון אמרתו ללוויה. ההקשר ללוויה נוצר הרבה יותר אחריו. הוא התכוון לכל אחד בכל יום, ולזה אני גם כן התכוונתי כשהזכרתי אותו. ובכן, אני מתכבד להציג פרופסור מיכאל מאייר, בבקשה. תודה רבה ובוקר טוב לכולם. כפי שכבר ציין אבינועם רוזנק, הן בגרמניה באמצע המאה ה-19 והן גם בארצות הברית 40 שנה לאחר מכן, קמה היהדות הקונסרבטיבית כתנועה פורשת מן היהדות הרפורמית. בשני המקומות קיוו הרפורמים ליצור תנועה רחבה שתקיף למעשה את כל הקהילה היהודית. מה שהתברר בכל אחד מן המקרים היה שהתקווה הזאת הייתה בלתי מציאותית. התחבר שבין היהדות האורתודוקסית שלא הרשתה התפתחות תיאולוגית רבה ואך מעט התפתחות מעשית לבין התנועה הרפורמית אשר הייתה נתונה להשפעה חזקה של המודרניות, היה מקום לעמדת ביניים המשלבת חלק מן המאפיינים של כל אחת מהן. אבל בעוד שבגרמניה היהדות הפוזיטיבית היסטורית של הרב זכריה פרנקל מעולם לא לבשה צורה ארגונית קבועה, הפורשים מן התנועה הרפורמית בארצות הברית הקימו מוסדות יריבים אשר התפתחו לכדי תנועה מתחרה. היהדות הקונסרבטיבית האמריקאית הייתה אפוא לאתגר ברור יותר עבור הרפורמים מאשר קודמתה בגרמניה. מטרתה של ההרצאה הזאת היא להתרקות אחר היחסים בין שתי יריבות אמריקאיות אלה, כפי שהתפתחו מראשיתן בשנות ה-80 של המאה ה-19 ועד ימינו. הרב יצחק מאיר וייס קיווה שסידור התפילה שלו, שקיבל את השם היומרני מנהג אמריקה, והסמינר לרבנים שהקים וניהל בסינסינטי, ישרתו את היהדות האמריקאית כולה. ואומנם, הן סידור התפילה והן ההיברו יוניון קולג' נהנו בהתחלה מתמיכה רחבה מאוד. לכן, כאשר לנוכח הופעתה של רדיקליות שבאה לידי ביטוי במצע פיטסבורג בשנת 1885, החל סבתו מורס לתכנן מוסד יריב, חשו וייס ושותפיו שהקמתו של ה-Jewish Theological Seminary אינו רחוק מלהיות ביטוי של בגידה. ברוח העת ההיא היו הוויכוחים בין שתי התנועות המתחרות בלתי מרוסנים, לעתים צורבים, היות שכל צד ניסה לקדם את מטרותיו על ידי השמצת מטרותיו של יריבו.
העימות הידוע ביותר התרחש בשנת 1885 בין איש התנועה הרפורמית הרב קאופמן קולר לבין הרב אלכסנדר קוהוט שהגיע זה לא כבר מכבר מאירופה, איש מסורתי לא אורתודוקסי אשר ייצג בארצות הברית אידיאולוגיה דומה מאוד לזו של זכריה פרנקל. זכריה פרנקל המשלבת מחקר היסטורי מוגבל ותיקון של היבטים חיצוניים עם מחויבות מתמדת להלכה. קולר הלך בעקבות הרב אברהם גייגר וייצג יהדות שרוחה הדתית חופשית ואינה כפולה במה שהיה בעיניו אזיקי ההלכה. ליהדות המוזיקו רבנית של קוהוט, לפי קולר, לא היה האומץ לעמוד על רגליה. הוויכוח ביניהם היה גורם שהשפיע על החלטת הרפורמים לנסח באותה השנה מצע שנועד להציב גבול מפריד ביניהם לבין החלופה שאותה ייצג קוהוט. יחסים אלה של הפרדה ברורה המשיכו לאחר שקיבל הרב שניאור זלמן שכטר את הנהגת הסמינר התיאולוגי היהודי בשנת 1902, ושנה מאוחר יותר התמנה קולר לעמוד בראש ההיבו יוניון קולג'. שני האישים אמנם עבדו יחד על מגוון מפעלים מחקריים, ושניהם סלדו מלאומיות חילונית, אך ההבדלים ביניהם לא היו מוסדיים גרדה, ולא היו מוגבלים לענייני קיום מצוות. דעותיהם היו חלוקות לא פחות, גם בעניינים אינטלקטואליים, במיוחד לגבי ביקורת המקרא שקולר תמך בה, ואילו שכטר ראה בה אנטישמיות מלומדת. בשנים מוקדמות אלה ניסתה כל אחת מן התנועות לבסס את עליונותה, וכל אחת מהן ראתה את האחרת כאיום על המפעל הזה. אולם, בחלוף הזמן, ועם התגבשות מוסדותיהן של שתי התנועות, אווירת האימות פינתה את מקומה לגישה יותר ויותר מכבדת. הבדלים פנימיים בתוך כל אחת מן התנועות שחקו את ההפרדה החדה בין השתיים. עתה החילה בתוכה התנועה הקונסרבטיבית פלג מסורתי מחמיר שאותו ייצגו במיוחד לוי גינסברג ומאוחר יותר שאול ליברמן בסגל ההוראה של המוסד החשוב ביותר שלה, הסמינר התיאולוגי היהודי. אך בה בעת נהנתה הגישה הרקונסטרוקציוניסטית של הרב מרדכי קפלן הליברלית מפופולריות גוברת בשורות התנועה הקונסרבטיבית, והשפעתה התרחבה גם לתנועה הרפורמית. בתוך התנועה הרפורמית התבלט עוד יותר הקרע בין תומכי הרפורמה הקלאסית לבין אנשי פלג יותר מסורתי ויותר פרו-ציוני. יתרה מזאת, העדפתה של התנועה הקונסרבטיבית להימנע בהגדרה עצמית כדי להישאר מקיפה ככל האפשר, לא נתנה לרפורמים שום מטרה יציבה לכוון עליה את התקפותיהם. ולבסוף, כניסתם בשנות ה-20 וה-30 של המאה ה-20 של יהודים מזרח אירופים, במיוחד רבנים צעירים לתנועה הרפורמית, שעד אז הייתה גרמנית יהודית במובהק, הנמיכה את המחסום העדתי בין שתי התנועות. בשנת 1937 אמר הרב ג'וליאן מורגנסטרן, נשיא ההיברו יוניון קולג' דאז, לאספת רבנים קונסרבטיביים, ציטוט,
יש לנו הרבה משותף, במשותף, אולי יותר משאתם מעלים בדעתכם. סוף ציטוט. המוסד שלו לא היסס להעניק תוארי כבוד לחברי הפקולטה של הסמינר. בשנת 1943, כאשר ועידות של שתי התנועות נערכו בעיר ניו יורק במקביל, השתתפו אנשי שני הארגונים הרבניים בארוחה משותפת שבה דיברו הן מורגנשטרן והן לואי פינקלשטיין, ראש הסמינר התיאולוגי היהודי. בקרב רבני שתי התנועות פינתה המרירות של השנים הראשונות את מקומה לתחושת שותפות רחבה. בשנים הבאות היו הזדמנויות רבות שבהן הוזמן נשיא של ארגון רבני אחד לדבר בפני אספה של התנועה האחרת. ושרבנים משתי התנועות למדו יחד, הן בארצות הברית והן בישראל. ואולם, עד שנות ה-50 של המאה ה-20, ההנהגה בסמינר התיאולוגי היהודי, שהייתה למעשה אורתודוקסית, הגבילה מאוד את החדשנות ההלכתית. אך אחרי המלחמה החל מעבר איתי חשוב של השפעה מן הסמינר אל כנסת הרבנים ולוועדה להלכה ולסטנדרטים, the Committee on Jewish Law and Standards, שלה. התוצאה אז הייתה תהליך של חידושים הלכתיים אשר הלכו וקרבו את התנועה הקונסרבטיבית לתנועה הרפורמית. בתור אותה העת השישילה מעליה היהדות הרפורמית את השרידים האחרונים של מורשתה הקלאסית, ובמיוחד הקהילות הרפורמיות החדשות יותר החלו לאמץ דרכי תפילה שדמו יותר ויותר למנהג הקונסרבטיבי. השוני מבחינת האווירה הליטורגית בשתי התנועות הלך והתשתש ככל שסידור התפילה סידורי התפילה הקונסרבטיביים, אשר עד אז לא היו שונים מאוד מן האורתודוקסים, פינו את המקום ליצירות חדשות אשר הציעו קריאות חלופיות בתפילת מוסף ופנו לכיוון שוויון מבחינת המין. בעוד שאל תוך התפילות הרפורמיות הוכנסו יותר קטעים מסורתיים והונהג יותר שימוש בעברית, בכיפות ובתליתות. הפער האינטלקטואלי הצטמצם ככל שנטשה היהדות הקונסרבטיבית את עמדת הגינוי שלה כלפי ביקורת המקרא. ההבדלים בין שתי התנועות הכריז המנהיג הרפורמי הרב אלכסנדר שינדלר בשנת 1966, נעשו מטושטשים. בעוד שבמדינת ישראל, מתוך התחשבות בכוחם של האורתודוקסי, היהדות הקונסרבטיבית שמרה על מרחק מסוים מן היהדות הרפורמית, האווירה השונה מאוד בארצות הברית השפיעה עליה לצעוד שני צעדים חשובים לעברה. ראשית היא העניקה לנשים שוויון בהנהגה דתית, כאשר הצביע סגל הסמינר התיאולוגי היהודי בעד הסמכה של נשים לרבנות בשנת 1983, ובשנת 2006 היא הרחיבה את השוויון הזה להומוסקסואלים וללסביות. הראשון מבין הצעדים האלה מיד עורר פרישה של האגף הימני ביהדות הקונסרבטיבית. כאשר נטשו את התנועה מתנגדי השוויון הדתי לנשים כדי ליצור את מה שהיה לאיחוד ליהדות מסורתית, Union for Traditional Judaism, הם הותירו אחריהם יהדות קונסרבטיבית שעל פי רוב כבר לא התנגדה כל כך להתקרבות הולכת וגדלה לתנועה הרפורמית.
הסוגיות המעשיות היחידות שנותרו שנויות במחלוקת בין התנועות לאחר ההחלטה בנוגע לנטייה המינית היו לגבי ההכרה של התנועה הרפורמית ביהדות של צאצאים לאבות יהודים בלבד, ורצונה של כנסת הרבנים הקונסרבטיבית לדחות מארגונם כל חבר שערך נישואים לזוג מעורב. נותרה גם נקודת שוני עיונית מרכזית אחת בין שתי התנועות. בעוד שאף אחד ממצאי התנועה הרפורמית לא הזכיר את המילה הלכה, המצא הקונסרבטיבית משנת 1988 הדגיש את חיוניותה. סביב שאלה זו לגבי סמכותה התמידית של ההלכה לעומת הסמכות שיש למצפונו של היחיד, התקיים לאחרונה, זאת אומרת לפני כ-10-13 שנה, ויכוח חשוב בין נציגי שתי התנועות. בשנת 1996 סקר הרב אליוט דורף, רקטור המוסד הקונסרבטיבי להכשרת רבנים בלוס אנג'לס והוגה מרכזי של התנועה, את אחד החיבורים התיאולוגיים החשובים ביותר שהופיעו מתוך היהדות הרפורמית בדור זה, הספר חידוש הברית, Renewing the Covenant, מאת הרב יוג'ין בורוויץ, אשר ראה אור באנגלית בשנת 1991. בסגנון מכובד, אך לא מאופק, ביקר דורף את הסתמכותו של בורוויץ על סמכותו של היחיד בקבלת החלטות דתיות. נכון שבורוויץ טען שהחלטות כאלה התקבלו במסגרת יחסי ברית עם האל, אך בעיני דורף, הכרעותיו של היחיד אצל בורוויץ נותרו בכל זאת אוטונומיות מחוץ להקשר של המסורת ההלכתית הנמשכת. לפי דורף, גישה כזאת לא מבטיחה הגנה מספקת מפני יציאתן מכלל שליטה של סכנות האוטונומיה. בעוד שביהדות הקונסרבטיבית, הודות לגישתה כלפי ההלכה, יש איזון טוב יותר בין אוטונומיה לבין הקהילה. נפתח ויכוח שבו טען בורוויץ שעמדותיהם דומות יותר מכפי שקיבל דורף. ביסודו של דבר שניהם יהודים לא אורתודוקסים, היות שכל אחד מהם מאמין שישנו גורם אנושי בהתגלות ובקבלת החלטות הלכתיות. יתרה מזאת, כל אחד מהם הכיר בתפקיד של הקהילה, אלא שבעיניו שלו יסודה בחוויה הדתית החיה ולא בחוקיה הכתובים של ההלכה. דורף הודה בתגובתו שהמפריד בין שניהם הוא אכן רק עניין של מידה, תחושת המחויבות הרבה יותר שלו כלפי ההלכה והחוכמה היהודיות. אך דורף רצה בכל זאת למצוא בסיס של ממש להבחנה בין הפילוסופיות שלהם. ולכן סיכם באומרו שאפילו הבדל יחסי כזה יכול לחוות בסופו של דבר שוני מהותי. לסיום, בתחילת המאה העשרים ואחת האמינה היהדות הרפורמית שעלה בידה לסגור במידה רבה את הפער בינה לבין התנועה הקונסרבטיבית, עד כדי כך שכבר קשה היה להבחין בהבדלים עקרוניים או מעשיים ביניהם. מנהגיה של התנועה הרפורמית בתחומים כמו גיור הלכו ונעשו דומים לאלה של התנועה הקונסרבטיבית. לסדור החדש שלה, משכן תפילה, הוחזרו מספר קטעים שנעדרו מסידורים קודמים.
שמירת כשרות החלה להיראות באור חיובי, אף על פי שרק מקצת חברי התנועה עדיין הקפידו עליה. המצע הנוכחי שלה, אשר אומץ בפיטסבורג בשנת 1999, מזכיר לראשונה את המילה מצוות. הנטייה המסורתנית נהייתה חזקה כל כך, שבתוך התנועה הרפורמית הופיעה תנועה שכנגד, אשר כינתה את עצמה החברה ליהדות רפורמית קלאסית. שתי התנועות נאלצו להתמודד עם אתגר נישואי תערובת, עם המגמה להימנע מהזדהות עם כל זרם שהוא, ועם אי, לא להסתעות עם כל זרם שהוא, ועם אי הרצון הגובר לתמוך במוסדות דתיים במסגרת ארצית. כך הפרו יחסים אשר החלו במחלוקת לכאלה המבוססים על מטרות דומות, ושבהם הקשרים הידותיים ממלאים מקום מרכזי יותר מאשר ההבדלים שנשארו. מובן שהדעות ממשיכות להיות חלוקות לגבי הדרך שבה יש להתמודד עם סוגיית הנישואים המעורבים ותוצאותיהם. יותר חברי קהילה קונסרבטיביים נולדו כיהודים, והאווירה בבית הכנסת הרפורמי נשארת פחות עברית מאשר בבית הכנסת הקונסרבטיבי. אבל אין צל של ספק שהמגמה היא אל התהוות יחסים קרובים יותר ויותר. תודה. תודה. הזכרתי שההצעה הרביעית של דוקטור מירון ינתח את השורשים הגרמניים של התנועה הקונסרבטיבית. אנחנו כבר רואים שורשים גרמניים, זה ממש בול 20 דקות, ואני מקווה שנמשיך ככה. תודה רבה. עכשיו אני מתכבד להציג פרופסור יונתן סרנה. תודה. בוקר טוב. אם פרופסור מאיר דיבר על היחסים עם התנועה הרפורמי, אז אני אדבר יותר על פרשת הדרכים בין יהודים, בין האורתודוקסיה והתנועה הקונסרבטיבי. עכשיו, לפני הרבה שנים, בהתחלת דרכי בלימוד ההיסטוריה האמריקאית, היו שני תיאוריות לגבי מוצאו של התנועה, והם התחרו זה בזה. הראשון, פרי מחקרו של ההיסטוריון הידוע, פרופסור משה דייוויס, זיכרונו לברכה, השליש את רעיונות העיקריות של התנועה במה שהוא כינה האסכולה ההיסטורי, the historical school, באמצע מאה ה-19. והמחקר השני, כבר שמענו מפרופסור רוזנק, פרי מחקרו של הסוציולוג הידוע, פרופסור מרשל סקלר, זיכרונו לברכה, הראה שבתי כנסת קונסרבטיביים התחילו כשמהגרים ממזרח אירופה עברו לאזור התיישבות חדש סביב מלחמת עולם הראשונה, והם ניסו למצוא תחליף יותר מודרני, יותר בורגני, לבית הכנסת של המהגרים הירוקים החדשים. וכשהיינו תלמידים למדנו איך לפשר בין שני התיאוריות האלה, ומשך הזמן יצא מין סינתזה ביניהם שכמעט עד ימינו הסביר את העלייה של היהדות הקונסרבטיבית בארצות הברית. אמנם משך הזמן התיאוריות האלה לא החזיקו מעמד. צ'רלס ליבמן הראה כבר בשנות ה-60 שהגיבורים של פרופסור דייוויס לא הגדירו
את עצמם כקונסרבטיבים, אלא כיהודים אורתודוקסים. זה במיוחד נכון לגבי יצחק ליסר. פרסי דיוויס פעם סיפר לי, הודה לי באופן פרטי, כי התזה שלו נחה על קונסטרוקציה היסטורית, a historical construct. התזה של סקלר סבל מבעיה אחרת בחשב בכך שהסמינר התיאולוגי היהודי, JTS, נפתח בשנות 1887, וה-United Synagogue נוסדה ב-1913, נראה די מוזר לקבוע תאריך לתנועה הקונסרבטיבי בעידן מלחמת עולם הראשונה. היום הודות על עבודתו של ג'פרי גורק ואחרים, שאלת המוצא של היהודית הקונסרבטיבית והשאלה מתי התנועה הקונסרבטיבית והתנועה האורתודוקסית נפרדו, השאלה הזאת נפתח מחדש. מה שפעם נראה כמו שתי תנועות נפרדות לגמרי, כל אחד עם גיבורים משלו, מובן היום כתנועה אחת, בלתי מוגדר וגמיש, לשנים רבות תוך מאה ה-20. בדומה ליהדות ונצרות במאה הראשונה לספירה, אשר היו ביניהם גבולות בלתי ברורים עד לפרשת הדרכים כשנפרדו, כך גם בעשורים הראשונים של המאה ה-20, היו זמנים שבהם הגבולות בין הקונסרבטיביות והאורתודוקסיות היו בלתי ברורים. שניהם בעצם היו מאוחדים בהתנגדותם כלפי היהדות הרפורמית. למרות שהיו בהחלט יהודים קונסרבטיביים באותו תקופה כמו הרב הרמן רבינוביץ של קהילת משכן תפילה בבוסטון, אשר לא הסכימו לקרוא לעצמם אורתודוקסים, וגם היו יהודים אורתודוקסים כמו בעל האוצרות יהודה אייזנשטיין, שלא הסכימו לקרוא לעצמם קונסרבטיביים, נותר קבוצה גדולה ומשמעותית אשר חיבקה בנוח שני המונחים. לדעתם היהדות באמריקה, כמו הפוליטיקה האמריקאית וכמו הרבה מיהדות אירופה, מורכבת משתי תנועות רחבות. אחד ידוע לחלופין כליברלית, רפורמית או מתקדמת, ואת השני בתור קונסרבטיבי, היסטורי, מסורתי או אורתודוקסי. מודל זה של שני תנועות ביהדות האמריקאית בעצם הוכרזה על ידי JTS עצמה כאשר פתח שעריו ב-1887. המשפט הראשון של החוקה של הסמינר החדש הגדיר את ציבור המוסד כיהודי אמריקה נאמנים לתורת משה ומסורת ומנהג אבותינו, Jews of America, faithful to Mosaic law and ancestral tradition. המטרות שחיברו את המייסדים יחד נראו הרבה יותר כבדי משקל מאשר הנושאים שעליהם הם חלקו. היהדות הלא רפורמית בה הם תמכו, שהם הגדירו אותה אורתודוקסי, מסורתי, קונסרבטיבי, היסטורי, אפילו יהודית טהורה, purely Jewish, יכול, כך האמינו, לבלום את סחף ההתפוללות, לעצב גשר למהגרים חדשים, וחשוב מכל,
להחזיק את הילדים של אותן המהגרים ממזרח אירופה בתוך הקהילה היהודית. עכשיו, איגוד הקהילות האורתודוקסיות של אמריקה, The Orthodox Union, ה-OU, שהוקמה בשנת 1898, וכיום ידוע בשם ה-OU, גם הוא ראה שתי תנועות, לא שלוש, שתי תנועות ביהדות אמריקה. חלק מתומכיו של האיחוד הסתכלו על ה-OU כעמיתו הלא רפורמי של איגוד הקהילתי הרפורמי, the non-reform counterpart to the Union of American Hebrew Congregations, היום the Union for Reform Judaism. במשך כמה שנים ה-OU וחלק מסגל הפקולטה והסטודנטים של ה-JTS בעצם הם פעלו יחד. המטרה הייתה לעצב אורתודוקסיה אמריקאית שהיא מסורתית מספיק לשכן בתוך דלת אמות של ההלכה ומודרנית מספיק כדי למשוך צעירים יהודים ממוצא מזרח אירופה חזרה לתוך בית הכנסת. האמצעים כדי לבצע זאת היו מורכבים מאלף, הרצאות ושיעורים בשפה האנגלית, בית, פעילויות חברתי ובילוי, גימל, סדר תפילות מסודר ומכובד, מבוסס על התפילה המסורתית, דלד, שירה בציפור, היי, דרשה פורמלי באנגלית, וו, חינוך יהודי סופלמנטרי המבוסס על שיטות חינוכיות מודרניות. בחוגים מסוימים זו נודע בשם יהדות קונסרבטיבית, אבל במקרים אחרים אותו הפורמולה הפך ליהדות של ישראל הצעיר, Young Israel, פעם הם היו צעירים. שניר זלמן שכטר, שהגיע לאמריקה בשנת 1902, כמו כן ראה יהדות אמריקה מורכבת משתי כנפיים. לא שלוש. שכטר תיאר את יהדותו במגוון תארים, שוב פעם, אורתודוקסי, היסטורי, קונסרבטיבי, הוא העדיף לא להשתמש בשום תואר, ולאמץ לצידו כל מי שעומד ימינה מהתנועה הרפורמית. הוא הרבה להשתמש במטאפורה מהעולם הפוליטי באנגליה, שבו שני הצדדים נלחמו זו בזו ללא הרף, אך הסכימו כי ממשלת הוד מלכותו, כמו גם האופוזיציה של הוד מלכותו, תופס קהילה אחת גדולה. His Majesty's government as well as His Majesty's opposition form one large community. כיוון שלכל אחד משני הזרמים היה בית מדרש או סמינר משלו, איגוד קהילות משלו, איגוד רבנים משלו, נראה די ברור שיש בסוף שתי תנועות. יהדות אמריקה נחלק לשתיים. עם זאת, מניין בא השלישי, והתשובה היא שהיהדות הקונסרבטיבית והיהדות האורתודוקסית יותר ויותר נפרדו במהלך השנים, בייחוד בין שני מלחמות העולם, ועל מנת להבין למה, עלינו לשים עין לרגע להקמתה של אגודת הרבנים, the אגודס הרבונים, בשנת 1902, נוסד על ידי 60 רבנים חרדיים, בעלי סמיכה ממזרח אירופה. והם, אלה חברי האגודת הרבנים, הגדירו אורתודוקסיה במובן הרבה יותר אקסקלוסיבי
מהגדרת ה-JTS או ה-OU. בעצם הם שללו, פסלו גם בוגרי JTS וגם בוגרי הסמינרים במערב ובמרכז אירופה. רק קיבלו אלה שקיבלו סמיכה מזרח אירופה מסורתי. הם גם תמכו, האגודה, באסטרטגיה של התנגדות מוחלטת לאמריקניזציה. הם פסלו דרשות בשפה האנגלית, תמכו ביידיש כשפה המעודפת של הוראה בבתי הספר וכו'. רבנים כמו שכטר כמעט ולא שמו לב לאגודת הרבנים והניחו כי הוא מייצג גל של העבר. אבל בכך שהם האגודה פתחו את השאלה מיהו באמת אורתודוקסי, ובכך שהם הגדירו אורתודוקסיה במובן כה אקסקלוסיבי, הקבוצה השולית הזאת בסופו של דבר עזר להגדיר מחדש את הזרם האורתודוקסי המרכזי. עכשיו, התפתחות קריטית נוסף הייתה הקמתה של ה-United Synagogue, עליו קצת שמענו, בשנת 1913. ההחלטה ליזום איחוד קהילות חדש בתחרות עם ה-OU נעשתה על ידי שכטר עצמו, על פי שיקולים כלכליים וחברתיים ואידיאולוגיים. לא לפעם האחרונה, ה-JTS היה חסר כסף. בנוסף, נוצר פער חברתי ואידיאולוגי בתוך ה-OU בין קהילות שמנו רבנים צעירים בוגרי ה-JTS ובין אלה שהתנגדו להם. בוגרי ה-JTS התעצבנו תחת קשיים אלה ותמכו בהקמת ארגון חדש. עכשיו, חשוב לציין שה-United Synagogue לא קינה את עצמה קונסרבטיבי בהתחלה. שכטר התעקש כי היקפו הוא רחב מספיק כדי להודות על שיתוף פעולה של כל בתי הכנסת שמוקדשים למטרה של שימור על היהדות המסורתית, בין אם מכנים את עצמם קונסרבטיביים או אורתודוקסים. ואכן ה-United Synagogue ניסה באמת לאמץ את כל האלמנטים הנאמנים ליהדות המסורתית, all elements essentially loyal to traditional Judaism, ואימצה את שמו של הגוף הדתי היהודי באנגליה, the United Synagogue, המודל ההיררכי הבריטי של היהדות באנגליה, הולם ומסודר עם דרשות בשפה האנגלית ואוהדת מחקר מודרני, פיתה את מנהיגי הסמינר. זה פחות או יותר ה-United Synagogue של אנגליה, מה שהם קיוו לבנות באמריקה. כמובן, זה לא קרה. במקום זאת, היהדות הקונסרבטיבית והאורתודוקסית המודרנית יותר ויותר נפרדו במהלך השנים. ובחלקו זה כיוון שבאמריקה, בניגוד לאנגליה, לא הייתה רב ראשי שיכול לחפות סטנדרטים על חברי ה-United Synagogue. באמריקה, שבה דת ומדינה הופרדו, והיהדות עקב אחרי המודל לא של האנגליקנים באנגליה, אלא כמו שהקונגרגשנליסטים, the congregationalists, כל בית כנסת חוק לעצמה, וכל רב עצמאי, אז דברים התפתחו לגמרי אחרת מאשר באנגליה.
בסופו של דבר, אחרי מות שכטר ב-1915, התלמידים שלו, בניסיון לקדם את מה שהמאסטר התחיל, מילאו תפקיד מרכזי בהגדרת התנועה הקונסרבטיבי כתנועה בפני עצמה. מורחי קפלן, שעליו שמענו, הוא תרח הרבה לקדם מטרה זאת, ואין פה המקום להאריך. ככל שישיבה קולג' האורתודוקסי התבססה תחת הרב דוב ברנארד רבל, שיקולים מוסדיים ולחצים תחרותים הרחיבו את הפער שעליו אני מדבר. עצם קיומו של שני המוסדות העלה צורך להבהיר מה ההבדלים בין JTS לבין ישיבה, בין United Synagogue ובין ה-OU, בין יהודים קונסרבטיביים ויהודים אורתודוקסיים. הסכסוך, עם כל הכאב שהוא גרם, עזר לשתי התנועות להבדיל את עצמם אחד מהשני ולקבוע זהות עצמי. במשך הזמן, בתהליך ידוע בהיסטוריה של הדת, הבדלים קטנים התרחבו. מה שהחל בימי שכטר כנטיות בתוך תנועה אחת, בסופו של דבר התרחבו עד לשתי תנועות עם הפרדים יותר ויותר ברורים לעין. עכשיו, שני נושאים שלא יהיה לי הזמן לדבר עליהם, אבל שניהם כרוכים נשים. הבליטו את המחלקות שבסוף הפרידו בין התנועות. נושא אחד היה טרגדיה של האגונה, ורואים איך שהיהודים הקונסרבטיביים, בייחוד הרב לואי אם אפשטיין, שהיה אחד מהם שהוא אמר שהוא גם אורתודוקסי, גם קונסרבטיבי, הוא ניסה למצוא הפתרון לבעיה, ואנחנו רואים איך שבראשונה האגודה ואחר כך עוד יהודים האורתודוקסים ניסו להפריד בין בין הקונסרבטיבים והאורתודוקסים על כל העניין של אגונה, וזה הלאה כל מיני שאלות חשובות שבסוף עזר לפילוג בין שניהם. אפשטיין עצמו בסוף לא קרא לעצמו רב אורתודוקסי, הוא שינה, ואחרי המחלוקת הוא הזדהה כקונסרבטיבי, ואין ברור שזה גיבש את ההבדלים העיקרים בשבילו בין הגישות של שתי התנועות. הסוגיה השנייה, שגם כן אין לי הזמן לדבר עליו, כבר שמענו קצת, זה עניין של, של המחיצה, או יותר נכון על ישיבה מעורבת בין גברים ונשים בתוך בית הכנסת. הישיבה נפרדת או מעורבת הפכה עד מהרה לגבול ברור וברור לעין בין אורתודוקסים ולא אורתודוקסים. אפילו זה חילק בתי כנסת קונסרבטיביים מסורתיים ביותר בינם ובין האורתודוקסים. עכשיו ב-1950, כידוע, הוציא ה-Rabbinical Assembly תקנה המתירה שימוש במכונית למי שגר רחוק מבית כנסת וצריך לנסוע. החלטה נוספת באותו שנה התירה שימוש מוגבלת בחשמל בשבת. עם החלטות אלה, רבנים קונסרבטיביים נתנו מין גושפנקה הלכתי לסגנון החיים שאומצה על ידי מרבית היהודים שעברו לחיות בפרברי אמריקה, אבל בכך הם גם ניתקו באופן דרמטי בינם ובין האורתודוקסים.
אפילו תומכי התקנות החדשות תיארו אותן סעדים כמהפכניים, והפרסום בשנת 1946 של הסידור החדש, The Sabbath and Festival Prayer Book בעריכת מוריס סילברמן, היה כמוהו צעד חשוב להבחין בין התנועות. ראוי לציין לאחרונה שכאשר התנועה הקונסרבטיבית אישרה את השימוש בחשמל, היא חרתה לעצמה החלק האמצעי של היהדות, השביל הזהב, the middle of the road. עד היום יצא ספר מג'ק וורטהיימר, Jews of the Center. בעצם זה מונח חדש. עם חידוש זה המאמץ של שכטר לאסוף תחת קורת גג אחת את כל היהודים הלא רפורמים בא באופן שקט ובאופן בלתי הפיך לקץ. תודה. תודה. פרופסור אלי לדרהנדל, בבקשה. בוקר טוב. בשלב הזה בטח חלק מכם מתחילים לנמנם, כן? אז אפשר לקצת התעמלות במקום, או כמו שעושים במטוס, כן, את התרגילים האלה באצבעות הרגליים. כן. טוב, בוקר טוב. חוששני שאולי חלק ממה שאני עומד להגיד יחזור במידה כזו או אחרת על מה שכבר שמעתם. ובכל זאת, היות ואנחנו מדשדשים באותם המים של תולדות התנועה הקונסרבטיבית, ובכל זאת אני אנסה בפינות לפחות לחדש ולהוסיף ניואנסים משלי, קצת אחרים. עד לא מזמן להיסטוריה של התנועה הקונסרבטיבית היו שלושה פירושים פרדיגמטיים, כפי שכבר שמענו מידידי יונתן. אני גם אתחיל בראשון ביניהם, משה דייוויס, שבשנת 61 ואחר כך במהדורה האנגלית בשנת 63, בספר שלו על תולדות התנועה הקונסרבטיבית בארצות הברית, דייוויס ביטא את הרעיון שהתנועה מושרשת בעיקר בהשקפה אידאית שיסודה באסכולה ההיסטורית של המאה ה-19, ושבארצות הברית מאז המחצית של המאה ה-19, כמו במרכז אירופה, התהווה גרעין של מייסדים. ביניהם היו כאלה שנטייתם הייתה לכיוון ליברל יותר, וכאלה שנטייתם יותר שמרנית, אך כקבוצה ייצגו דפוס קונסיסטנטי למדי של עקרונות הלכתיים משולבים בפרשנות מודרניסטית. אליבא דה דייוויס, היווסדם של הסמינר התיאולוגי היהודי באמריקה ושל בית הכנסת המאוחד, היה בעצם פועל יוצא של מגמות מתמשכות שכבר היו קיימות 20, 30 ויותר שנים לפני כן. בקיצור, דייוויס דוגל בהיפותזה אידיאולוגית גרידה, וגורס שההתמסדותה של הקונסרבטיזם התרחשה תוך כדי התפלגות מהרפורמה, ולנוכח הסתייגות עקרונית מן האורתודוקסיה. עד כאן לא חידשתי. מרשל סקלר, גם הוא הוזכר כבר, לעומת הפרשנות של דייוויס, וסקלר בספר הידוע שלו על התנועה הקונסרבטיבית, יצא במהדורה הראשונה בשנת 55, במהדורה מאוחרת ב-72, מעודכנת, אפשר להגיד,
סקלר גרס שמדובר לא במהלך אידיאולוגי הנובע מקונפליקטים עקרוניים, אלא ביצירת דפוס חדש של התנהלות דתית אצל מהגרים יהודים שהגיעו ממזרח אירופה, כשהם העפילו אל המעמד הבינוני, וכשאימצו לעצמם נורמות תרבותיות מהסביבה האמריקנית. התקופה היא תקופת, התקופה בין מלחמתית, ובית הכנסת הקונסרבטיבי שימש, לפי גרסתו של סקלר, אכסניה נוחה לביטוי אורחות חייהם של יהודים אמריקנים, בני דור ראשון או דור שני בארצות הברית. המודל שלו הוא הכנסייה האתנית, מודל ידוע ומוכר בסוציולוגיה של הדת בכלל ובארצות הברית בפרט, בתוך חברת מהגרים. והמודל משלב, לפי המודל הזה, בעצם משולבים ללא הבחנה אלמנטים אתניים ודתיים. הערבוביה ההיא לא התאימה לבית הכנסת האורתודוקסי, אשר ננטש על ידי אותם המהגרים ובני המהגרים, ככל שהם עברו לגור בשכונות יותר יוקרתיות. בית הכנסת הקונסרבטיבי, אם כן, נוצר, לפי סקלר, כמעין ברירת מחדל ליהודים אמריקנים אשר שאיפותיהם החברתיות והמעמדיות לא טעמו יותר את האורתודוקסיה, אך גם לא טעמו את הזרם הרפורמי. לדידו של סקלר, במעבר לבית הכנסת הקונסרבטיבי לא היה צורך בשינוי רעיוני או תיאולוגי כלל וכלל, אלא באדפטציה בלבד של הגינונים של אמריקנים אחרים בני המעמד הבינוני. אי לכך לא מדובר במהלך אידיאולוגי, וגם לא הורגש המחסור בהגדרה העצמית העקרונית, עד אשר בשלב הרבה יותר מאוחר רבנים קונסרבטיביים החלו להרגיש אי נחת מעצם היותם מנוכרים מהלכי הרוח בסמינר מחד ובקרב אנשי קהילותיהם מאידך. האידיאולוגיה הקונסרבטיבית נועדה לספק לאותם הרבנים כלים מנטליים שיאפשרו להם להתגבר על תחושת האנומליה שפקדה אותם. במהדורה השנייה של הספר כבר סקלר הוסיף לטעון שחוסר הוודאות האידיאולוגית שהורגשה ביתר שאת בתנועה קונסרבטיבית, שזה בעצם קרה כשרוב יהודי אמריקה נעשו הומוגנים יותר מבחינת מעמדם החברתי-כלכלי. דהיינו, כאשר הקונסרבטיזם כבר לא ייצג יותר חטיבה חברתית נפרדת או מובהקת בהשוואה לקבוצות השיוך שמתחתם ושמעליהן. מה הפירוש מבני, סוציולוגי, גריידה? הפרדיגמה השלישית שייכת לישעיהו צ'רלס ליבמן, שבשני כתבים שאני אנתח פה, אחד משנת 65 ואחד משנת 73. כפי שאתם רואים, שלוש הפרדיגמות זה הן כולם בעצם פרי פחות או יותר אותן השנים בהגות היהודית אמריקאית. ליבמן נקט עמדה סוציולוגית הדומה קצת לזו של סקלר, סליחה, במובן שאף הוא מוצא שהקונסרבטיזם הוא תוצר של תהליכי ההשתלבות בתרבות אמריקנית של יוצאי מזרח אירופה. אך דרך הניתוח שלו הייתה שונה מזו של סקלר, בכך שהוא מטיל ספק בהצגת פני הדברים אצל סקלר, שלכאורה יהודים אורתודוקסים עברו תהליך של אדפטציה תרבותית וחברתית, ולכן נטשו בשלב מתקדם של השתלבותם בחברה האמריקנית את האורתודוקסיה, תוך כדי ויתור על אורחות חייהם הקודמים. אליבא דליבמן, העובדה הקריטית היא שהמהגרים האלה ייצגו את פשוטי העם הלא מלומדים, שלא להגיד עם הרצים,
שממילא לא מילאו אחרי דרישות הדת האורתודוקסית מתוך מודעות. ולכן עלייתו של המחנה הקונסרבטיבי אינה מוסברת על ידי המעבר המהותי כביכול מאורתודוקסיה מתפקדת בשכונת המהגרים אל עבר דפוס חדש של בית כנסת אמריקני באזור מגורים משופרים. אלא עלייתו של הקונסרבטיזם מוסברת בכך שנוצר מלכתחילה מאגר גדול מאוד של אותם יהודים שהיו, אם בכלל, אורתודוקסים בשם בלבד ולא אורתודוקסים בדפוסי התנהגותם הדתית. ככל שליבמן מסכים עם סקלר שמדובר בתופעה חברתית שבה השתקפו תהליכי האמריקניזציה והמוביליות המקצועית והכלכלית של המהגרים ובני המהגרים, חשוב היה לליבמן לציין שבכל זאת מדובר בסוג של חוויה דתית ולאו דווקא אתנית או מעמדית בלבד. ליבמן משתמש בביטוי דת עממית, folk religion, להבדיל מדת העילית, כדי לאפיין את היהדות של חברי הקהילות הקונסרבטיביות. לפי גרסתו של ליבמן, הדת העממית אינה מוטרדת מהגדרות דוגמטיות, אלא מתמידה ללא שיטה וללא בסיס הלכתי להיצמד אל ההרגל. גם כשההרגל הזה הוא מהול במרכיבים שנלקחו מהסביבה הכלל אמריקנית. הדת העממית הזאת היא-היא המסורתיות אשר העניקה לאותם היהודים את תחושת הסיפוק הרוחני. מה שאני רוצה לשאול יחד איתכם היא השאלה הזאת, איך ניתן היום להעריך את שלוש הפרשנויות האלה? כפי שזה אתה שמענו מחברי יונתן, דרך אחת להעריך את הפרדיגמות היא לנסות להרגיע לראייה כוללנית יותר, סינתטית יותר, של היווצרות הזרם הקונסרבטיבי. ואם הוא ירשה לי לסכם את הדברים שלו עצמו, הוא מציע לנו דרך חדשה לשלב בהיסטוריה של התנועה את הפן הרעיוני קונספטואלי שראינו אצל דייביס בזמנו, המדגיש את השורשים האידאיים של התנועה כבר במאבק סביב לרפורמה במאה ה-19, אך גם לא לוותר על התיארוך המאוחר של גיבוש הקונסרבטיזם כזרם עצמאי אי שם בתקופה הבין מלחמתית. סרנה אומר לנו בעצם שהמחנה מסורתי מתנגד לרפורמה הלך והתגבש ביהדות האמריקנית כבר בשלהי המאה ה-19, ושבשלבים ובהדרגה הלכו והתבדלו מתוך המחנה המסורתי הרחב הזה אותם האורתודוקסים הדוגלים בהגדרות בלעדיות יותר של הנורמות הדתיות, ובכך השאירו בידי הקונסרבטיבים את המרחב הגדול המסתרע בין שתי הקצוות. שלבי הגיבוש המובהקים של תנועה קונסרבטיבית עצמאית, אם כן, די מאוחרים, אם כי ההתחלות היו די מוקדמים. אני אנסה לסרטט עוד כמה כיוונים, כיווני ביקורת והערכה לגבי שלוש הפרדיגמות שלי, דייביס, סקלר וליבמן. ניקח לדוגמה את המושג אצל ליבמן של הדת העממית. התזה הזאת אצל ליבמן שימשה לו כמנוף להסבר על פי שלילה. למה העם לא היה מוטרד כלל וכלל מהסטיות שלו בפועל מגבולות הנורמות של היהדות ההלכתית? ולמה בכל זאת היה חשוב לציבור הקונסרבטיבי שרבניו כן יהיו שומרי מסורת? בכך ליבמן אולי פתר לעצמו את תעלומה אחת, הפער בין הדת הרשמית והדת של השטח. אך מהיבט אחר, השימוש שלו במונח עממי, כאשר מדובר ביהדות נטולת מאפיינים פולקלוריסטיים כמעט לחלוטין,
השימוש במונח עממי במקרה כזה הוא מגביל ואפילו תמוע. זאת אומרת, ליבמן פה פספס משהו לגבי הצורה האמונית של היהדות הקונסרבטיבית. היכן, בדת העממית כביכול, היכן השימוש בקמיות, התפילות בעד התערבות שם למעלה על ידי נשמותיהם של אלה שהלכו לעולמם, היכן האמונה בשדים, בגהינום ובגן העדן וכו'. אין. הכל על טהרת הסחלטנות. אין זה תואם את הפופוליזם מן הסוג שאנחנו מכירים. לא זו בלבד שהיהדות הזאת נראית סטרילית מאמונות תפילות פולקלוריסטיות, היא בעצם גם נטולת אמונה בתורה מסיני במובן המילולי והמסורתי שלה. כלומר, הדת העממית לכאורה נראית לנו כפולחן ללא מיתוס. וזהו אלמנט אידיאולוגי מובהק כשלעצמו אשר נסתר מעיניו של ליבמן, או לפחות דבר שהוא נמנע מלהתמודד איתו. יחד עם זאת, דרך אגב, לרעיון של ליבמן, לפיו הקונסרבטיזם הוא בעצם דת עממית לא רפלקסיבית, לא מודעת לעצמה, היה גם, לזה היה גם גלגול מאוחר יותר בגרסה הישראלית, כשבשנות ה-80 וה-90 בשורות ההנהגה של התנועה המסורתית בארץ תלו הרבה תקוות, לדעתי לשווא, בגיוס יהודים מזרחים לתנועה, היות והם נדמו בעיני אותה הנהגה לשומרי מסורת מתוך הרגל ולא מתוך מודעות אידיאולוגית. כלומר, הם התאימו בעצם כביכול לאותו מודל פופוליסטי. לגבי סקלר וניתוחו המעמדי, אני עובר עכשיו מליבמן לסקלר, ניתן לשאול מה הניע אותו או אילץ אותו לגרוס בצורה כל כך נמרצת שלא הרעיון אלא הסטטוס הכלכלי הוא העוגן של הזרם הקונסרבטיבי. כאן חשוב לציין שסקלר נשען על מורשת אינטלקטואלית של האסכולה הסוציולוגית בארצות הברית, לפיה עדיף לחשוב במונחים של ריבוד חברתי, דהיינו פריסת האוכלוסייה לפי כמה וכמה שכבות, ולא לחלק את החברה לשני מעמדות קבועים ועוינים זה לזה, בדמות הפועל כנגד ההון הקפיטליסטי. הסוציולוגיה האמריקנית המשקפת את מושגי השוק שרווחו בארצות הברית, העדיפה להתייחס לזירה המעמדית כאל סולם, ולא כאל זירה של דו-קרב. המעמד הבינוני הוא בעצם המצאה של המחשבה הסוציולוגית הזאת, ומעמד הביניים לא זו בלבד שהוא קולט לתוכו יותר ויותר מאלה העולים מתוך הרבדים הנמוכים ממנו, אלא שהוא אף הופך עם הזמן לשכבה הנורמטיבית והדומיננטית בחברה האמריקנית כולה. הקונסרבטיבים של סקלר הם בעצם שיקוף או אנלוגיה מדויקת של המודל הסוציולוגי של המעמד הביניים, ולכן סקלר מסתכל על התופעה לא מתוך האימות שבין שתי הקצוות, הרפורמה מול האנטי רפורמה, אלא מתוך הפרספקטיבה שיש מוביליות דתית המקבילה למוביליות ברמת חיים, ושיש בינוניות דתית כפי שיש בינוניות מעמדית. ועצם הפתיחות והגמישות של הבינוניות, עצם חוסר הלהט המיליטנטי של המעמדות, של המעמדות הקיצוניים ממנו, הן אשר מעניקות למעמד הביניים את היתרון שלו כפתרון הולם לכלל הציבור השואף להרמוניה חברתית. אם המודל של ליבמן לוקה בחסר בכך שהוא לא הבחין מספיק ברובד המחשבתי שבקונסרבטיזם, המודל של סקלר בוודאי לוקה בחסר בכך שבהבלטת הניטרול של המתחים האידיאולוגיים בחיי הדת לטובת השקט התעשייתי ברחוב היהודי, הוסתרה ממנו האפשרות שהמחנה הקונסרבטיבי, וזאת בניגוד למעמד הביניים בחברת השוק, לא יוכל להנות באופן קבוע
מהזרמת דם חדש מכיוון השכבה הנמוכה יותר. לפי המודל של הסולם, זה כמובן האורתודוקסיה. בדת, שלא כמו ביחסים המעמדיים גרידה, אין יתרון מובטח למי שחולש על מרכז הסולם. זה היה דווקא ליבמן שציין לראשונה את השארותה של האורתודוקסיה בתור אופציה חילופית ולא חולפת ביהדות האמריקנית. ובאשר למשה דייביס, ויש לי שתי דקות, אני אשתדל מאוד להספיק, דייביס הקדיש את רוב מחקרו אל אנשי הרוח האידיאליסטים, ולא טרח הרבה לחקור ביחס שלהם כלפי ההתנהגות הדתית של חברי בתי הכנסת. במשנה הרוחנית של האסכולה ההיסטורית המסורתית, קידוש חיי הקולקטיב תמיד תפס יותר משקל מאשר הדאגה לחיי הפרט. מושרשת היטב במיתוסים הרומנטיים של המאה ה-19, שראו בעמים ישויות אורגניות כביכול, ההנהגה הקונסרבטיבית לא הייתה מוטרדת מדי מהסטייה הדתית של האינדיבידואל. וזאת אף פעם, הסטייה הזאת אף פעם לא היוותה מכשול אידיאולוגי. זה היה בעצם לא רלוונטי. כל עוד הזיקה למורשת האבות נשמרה כסיסמת הכלל יהודיות של התנועה, המיסטיק, המיתוס של היהדות כעם קדוש. ואולי זה לא היה בכדי שדייביס סיים את הסקירה ההיסטורית שלו עם חתימתה של המאה ה-19. נשאלת השאלה ההיסטוריוגרפית, מה ביקש דייביס להביע בהצגה כזאת של שורשי הקונסרבטיזם כאידאה של המאה ה-19? לי נדמה שדייביס הציג תמונה זו כמעין אות ואזהרה מפני שינויים מרחיקי לכת בגישת התנועה. כידוע, משנות ה-50 ואילך, וגם את זה שמענו כבר, ביתר שאת גם אחרי שנות ה-50, ראשי התנועה ניסו יותר ויותר כן לקחת בחשבון את צורכי הציבור, ובצורה ברורה יותר התייחסו אל האינדיבידואל, ולא רק אל הממד הכלל יהודי המיתולוגי. הקונסרבטיזם של מחצית השנייה של המאה ה-20 תפס את עצמו בתור מחנה רחב מימדים, ואת ריבוי הקולות שבתוכו הוא נטה לראות כתופעה מבורכת וטבעית. דומני שדייביס, שהיה ער מאוד לרוחות שנשבו בתנועה בשנות ה-40 וה-50, הדגיש בספרו את ערך הקוהרנטיות, כפי שהוא ראה אותה, של מושגי הדת וההיסטוריה אצל דור המייסדים. ספרו נבע מתוך ידיעה שאבני דרך שבראשית התנועה עשויים להוות תמרור חיוני, אשר בלעדיו יהיה קשה לתנועה לשמור על ייחודה ביהדות האמריקנית. תודה. תודה. לפני למעלה מ-50 שנה ערך רב קונסרבטיבי מפורסם ספר על התנועה והגדיר את התנועה כמשקפת מסורת ומעבר, tradition and change. המרצים בכנס בטח ירחיבו על שני מרכיבים האלה בתנועה. אני רוצה להצביע עליהם באחד ממוסדות התנועה, מכון שכטר. אני הלכתי לאתר של מכון שכטר בכדי לקבל מידע אמין עבור המרצה הבא במושב. כנראה שבמובן מסוים מכון שכטר משקף מסורתיות יתר. שם גיא מירון מוגדר כדוקטור, ונודע לי לפני מספר דקות שהוא קיבל כבר פרופסורה. ובכן, אני שמח להתנצל בפומבי ולהציג פרופסור גיא מירון. תודה רבה.
הדברים שקודמי בפתיחת הרצאה יש להם משנה תוקף, גם לגבי העייפות של הקהל, אם כי הפתיחה שלך מאוד עזרה אני חושב בעניין הזה, וגם לגבי חזרה על חלק מהדברים שנאמרו, אבל אין מנוס מזה. אני גם חייב תודה לשלושת המרצים האחרים במושב הזה, שבעצם עם שלושתם בשנה האחרונה נפגשתי כדי לשמוע ולהתייעץ איתם לגבי מה שאני מכין פה, ועם זה אני אפתח. אני אפתח בציטוט. המקור הראשון של התנועה הקונסרבטיבית הוא זכריה פרנקל, אגב פרנקל ולא פרנקל. מלומד ורב גרמני, נשיאו של הסמינר התיאולוגי היהודי הנודע בברסלאו, ויוצר של אסכולה חדשה ומובחנת, היהדות הפוזיטיבית היסטורית. כפי שמראה כינוי מסורבל, ואני ממשיך בציטוט, פרנקל האמין ולמעשה עזר להראות שהיהדות המסורתית, מבעד לדורות, לא הייתה סטטית ובלתי משתנה, אלא להפך, תוצאה של התפתחות היסטורית. אכן שינויים יכולים וצריכים להתרחש, אך עליהם להיות חלק מתהליך גידול הדרגתי ואורגני. עד כאן הציטוט. כך טען בשנת 1945 הרב הצעיר רוברט גורדיס בספרו Conservative Judaism and American Philosophy שיצא מטעם בית המדרש לרבנים באמריקה. גורדיס הוסיף לתיאור זה גם התייחסות לחשיבותה העליונה של העברית בעיני פרנקל ולעמידתו על חיוניות המחקר המדעי להתפתחותה והתייחס לסמינר הרבנים בברסלב בגרמניה כזירה המרכזית למימושה של דרכו. לאחר מכן הוא פנה לדמות המרכזית הבאה בהתפתחות התנועה לפי הנרטיב שהוא הציע, סולומון שכטר, ושוב ציטוט, המורה הגדול הבא של היהדות הקונסרבטיבית היה סולומון שכטר, נשיאו השני של בית המדרש לרבנים באמריקה, הוא פירש את נקודת המבט של אסכולת פרנקל עבור ישראל האמריקני, אמריקן ישראל. עד כאן הציטוט. גורדיס הצעיר ממשיך לדון בשכטר, והוא פונה אחר כך לדמות נוספות ששימשו לדבריו השראה לתנועה הקונסרבטיבית, אך ענייננו די באופן שבו הציג את פרנקל והאסכולה שלו, ואת הקשר שלהם אל שכטר והתנועה הקונסרבטיבית, קשר של השפעה והמשיכיות ישירה. גישה זו ממשיכה להופיע מעת לעת אצל דוברים קונסרבטיביים מסוימים בני זמננו, אני אתן ציטוט אחד, התנועה נקראת בשמות שונים במדינות בהן פעלה, בגרמניה דובר על יהדות פוזיטיבית היסטורית, בארצות הברית על יהדות קונסרבטיבית, ובישראל פועלת התנועה המסורתית. עד כאן הוא ציטוט. בהרצאה הזו אבקש לבחון את אופיו וממשותו של הקשר בין מה שמכונה היהדות הפוזיטיבית היסטורית, או לעתים אסכולת ברסלאו בגרמניה, לבין היהדות הקונסרבטיבית בארצות הברית. אתייחס בדבריי הן לשאלת הקשר בין שני בתי המדרש לרבנים, בברסלאו ובניו יורק, שנשאו את אותו השם, פחות או יותר, והן לשאלת קיומה של זיקה רחבה יותר בין התנועה הקונסרבטיבית לזרם האמצעי ביהדות גרמניה. ראשיתו של האסכולה שכונתה לימים אסכולת ברסלאו, בפולמוס מפורסם שהתקיים בוועידה השנייה של הרבנים הרפורמים שנערכה בשנת 1845 בפרנקפורט בגרמניה. בוועידה שעסקה בין השאר בשאלת מעמדה של הלשון העברית בתפילה, עלו קולות שונים בדבר מעבר כזה או אחר מתפילה בעברית לתפילה בשפת המדינה הגרמנית. כידוע זכריה פרנקל, ששימש אז רב בעיר דרזדן, הציע בדיונים עמדה תקיפה ביותר נגד היוזמה לפגוע במעמדה של העברית כשפת התפילה. בעקבות קבלתה של הצעת החלטה בנושא העברית שעמדה בניגוד למצפונו, החליט פרנקל לעזוב את ועידת הרבנים ושאיר אחריו מכתב בו טען כי הלגיטימיות שנתנה הוועידה לסילוק הדרגתי של העברית מהתפילה באה להרוס עיקרון שהוא כה מאמין בו, עיקרון היהדות הפוזיטיבית ההיסטורית. עצם הגעתו של פרנקל לוועידה בפרנקפורט שהוחרמה על ידי הרבנים האורתודוקסים הציבה אותו במחנה הרבנים הרפורמים. הוא חלק איתם את ההסתגות מדרכה של האורתודוקסיה, את האמונה בחשיבות המחקר המדעי ואת הצורך בהתחדשות חיי הדת היהודיים. פרישתו מהוועידה לא שינתה זאת. פרנקל לא הצטרף לרבנים האורתודוקסיים, אלא הקדיש את מפעל חייו לניסיון לבסס דרך יהודית התואמת את השקפת עולמו. כשנה לאחר פרישתו מהוועידה, פרסם פרנקל ספר חלוצי, בו נזקק בין השאר למונח המערבי פוזיטיבי, ככלי לאפיון אופייה הלכתי של היהדות, אותה הציג כדת של עשייה. כן, זה המקום להודות לדוקטור אנדריאס ברמר מגרמניה שנמצא איתנו כאן, שהוא חוקר מובהק של זכריה פרנקל והתבססתי רבות על המחקרים שלו. ציון הדרך המשמעותי הבא בהתהוותה של אסכולת ברסלאו היה בשנת 1853, כאשר הוזמן פרנקל על ידי חבר הנאמנים שפעל להקמתו של בית המדרש להכשרתם של מורים ורבנים, כך זה נקרא, בעיר ברסלאו, לכהן כראש המוסד. תחת הנהגתו של פרנקל וצוות המורים, שכלל בין השאר את ההיסטוריון הנודע היינריך גרץ, התפתח הסמינר התיאולוגי יהודי, יודיש תיאולוגי של סמינר, כמוסד בעל אופי ייחודי. בשונה ממוסד הישיבה המסורתית, הסמינר החדש התיימר לראשונה בתולדות ההכשרה למקצוע הרבנות, להנחיל באופן שיטתי את הכישורים הנחוצים למקצוע זה.
כמעט כל הלומדים בו למדו במקביל באוניברסיטה הגרמנית, והמוסד אף חרט על דגלו את השאיפה ליצור גשר בין היהדות למדע המודרני ולהביא לפיתוחו של מדע אמוני, גלאובנס ויסנשפט. נדמה שיחסם לסמינר של רבנים אורתודוקסים ובראשם רש"ר הירש, ששללו את עקרונות היסוד של המוסד, ושל רבנים רפורמים בראשם אברהם גייגר, שראו בו מעין יצור כלאיים בלתי בשל, סייעו למיצובו של המוסד ושל העיקרון הפוזיטיבי היסטורי אותו ייצג כעמדת ביניים בין האורתודוקסיה לרפורמה. הסמינר בברסלאו הצליח להקים דור חדש של רבנים שכיהנו בקהילות רבות, בעיקר בגרמניה ובאוסטריה. ב-1868 הקים הסמינר את האגודה התיאולוגית יהודית, יודיש תיאולוגי שפריים, על מנת לאגד את בוגריו הפעילים במסגרת שתקדם את עקרונות היסוד המתונים של המוסד. בעיצומם של המאבקים הקהילתיים בין הרפורמים לאורתודוקסים, מאבקים שהתנהלו בסגנונות שונים בקהילות השונות בגרמניה, חתרו חברי האגודה החדשה לראות את עצמם מעל לפיצול בין הזרמים האלה, בין שני הזרמים, ברוח מה שמכונה לעתים היום בעולם היהודי האמריקאי ה-denominational. בפועל עם זאת, הביאה החרמתם על ידי האורתודוקסים והרפורמים כאחד, לכך שהם הפכו למעין ניסיון לכינון זרם ביניים שלישי, אך זרעים אלה לא התפתחו בגרמניה לכדי זרם ביניים של ממש. האגודה התפזרה רק כשנה לאחר הקמתה, והחותם שהיא הותירה על החיים הקהילתיים של יהודי גרמניה היה זניח. נדמה שניתן להצביע גם על סיבות ארוכות טווח יותר לכישלון התגבשותו המוסדית של תנועה או של זרם דתי של ממש על בסיס אסכולת ברסלאו בקהילות גרמניה. בשלהי שנות ה-60, הקו הרדיקלי של התנועה הרפורמית בראשיתה, זה שהניע את פרנקל לפרוש מהוועידה בשנת 1845, התמתן. ומרבית הקהילות בגרמניה התגבשו כבעלות אוריינטציה ליברלית מתקדמת מתונה, וככל שהזמן עובר גם המונח רפורמי פחות מופיע, ומופיע בעיקר המונח ליברלי. העמימות האידיאולוגית שעל בסיסה פעלו הקהילות הליברליות גרמה לכך שהם לא חשו צורך להגדיר באופן אידיאולוגי ומוסדי את האוריינטציה שלהן. לפיכך הזרם הפוזיטיבי היסטורי מעולם לא הבשיל בגרמניה לכדי תנועה של ממש. מעבר לכך, בדור הבא הביאה התפתחותם של שני המוסדות האחרים, האורתודוקסי והליברלי רפורמי, שני בתי מדרש לרבנים שהוקמו בברלין בתחילת שנות ה-70 של המאה ה-19, כמו גם הפיכתה של בירת גרמניה המאוחדת למרכז החיים הבלתי מאוער של יהדות גרמניה, שכל מה שמחוץ לו נחשב לפריפריה, לכרסום נוסף במעמדו של בית המדרש לרבנים בברסלאו. בראשית המאה ה-20 נקלע הסמינר בברסלאו לשפל, ודרך הביניים שלו הצטרע ככפייה על השמרים. אני אביא ציטוט של אפרים אלימלך אורבך שכתב על זיכרונות מלימודיו בסמינר. בקרב התלמידים בתחילת המאה ה-20 התהלכה הממרה שבמלחמות בין שחור ולבן, בין אורתודוקסיה לליברליות, נעשו פני הבניין אפורים. בספרו יהדות אמריקה בהתהוותה, שפורסם בעברית ועל זה שמענו כבר בתשי"א, אחר כך באנגלית ב-63, ניסה משה דייוויס להתוות את שורשיה של התנועה היהודית אותה אפיין כאסכולה היסטורית. כיצד ראה דייוויס את שאלת שורשיה הגרמניים של התנועה? עיון בביוגרפיות השונות של האישים שדייוויס מביא בספרו מציג תמונה מורכבת ואקלקטית. דייוויס מתייחס להקשר האמריקאי המקומי, כמו גם להשפעות של מורשת יהודית אנגלית, איטלקית וספרדית, וזה במסגרת התפיסה הכוללת שלו, כפי ששמענו, מדגישה מאוד את הפן האידיאולוגי. ובכל זאת, להשפעה הגרמנית, ובאופן ממוקד יותר, להשפעתה של מורשת בית המדרש לרבנים בברסלאו, נודע מקום חשוב בנרטיב ההיסטורי של דייוויס, והיא עולה מבית לדמויותיהם בעיקר של שלושה אנשים. אב מימין סוד, יליד הונגריה, עבר ב-1855 לברסלאו, שם כותב דייוויס, הושפע על ידי גדולי הדור, גרס וברנייס, והכשיר את עצמו לתפקיד בחרם היהדות. עד כאן הציטוט. דייוויס מתאר כיצד סולד הגיע ב-1859 לכהן כרב בקהילה רפורמית בבולטימור, והוביל אותה בהדרגה מהרפורמה הקיצונית אל היהדות המתונה. חברו מחותנו של דייוויס, מרדכי מרקוס יסטרוב, יליד פוזנן, שהגיע לארצות הברית ב-1866, כדי לכהן במשרת רב בפילדלפיה, מתואר אף הוא אצל דייוויס כמי שהושפע מאסכולת ברסלאו, בעיקר מהיינריך גריץ. הדמות השלישית והמשמעותית ביותר ביצירת הקשר בין מורשת ברסלאו לאסכולה ההיסטורית, הוא, כפי שקורא לה דייוויס, הוא הרב חנוך יהודה קוט, יליד הונגריה, גם עליו שמענו, שהגיע לארצות הברית ב-1885, והתמנה כרב בקהילת אהבת חסד בניו יורק. קוט, שנודע כמחבר המילון התלמודי הארוך השלם, היה בצעירותו אחד מתלמידי הרבנות המבטיחים בסמינר בברסלאו. כמעט מיד לאחר הגעתו לארצות הברית, הוא נסע בגרמנית סדרת הרצאות על פרקי אבות, בה קרא תיגר על היהדות הרפורמית האמריקנית, אותה הציג בין השאר, ציטוט, זה לא אני, זה הוא, עיוות, שלד ללא בשר וגידים, ללא נשמה ולב. עד כאן הציטוט.
הרצאות אלו עוררו את תגובתו הפומבית של הרב הרפורמי קאופמן קולר, ועל זה שמענו מפרופסור מאיר, והמחלוקת בין השניים חידדה מאוד את הפערים בין הרבנים הרפורמים לשמרנים, או להיסטורים, תלוי איך תקראו לזה. זמן קצר אחר כך יזם קולר את כינוס הרבנים שהוליד את מצע פיצברג הקיצוני, הצהרת העצמאות של יהדות הרפורמית האמריקאית. הקמתו של הסמינר התיאולוגי היהודי בניו יורק, ה-JTS, בשנת 1887, הייתה בבחינת תגובה למהלך הרפורמי שהגיע לסיום במסע פיצברג. הסמינר החדש הושתת לדברי דייוויס על קואליציה של כוחות לא רפורמים, שהגדירה את קהל היעד שלה כ, שוב ציטוט, גיהודי אמריקה הנאמנים לתורת משה ולמסורת האבות. עד כאן, ציטוט. קוד ויסטרוב, אנשי הזרם המרכזי שהושפעו ממסורת ברסלאו לפי התיאור הזה, נמנו על הקואליציה הזאת, אם כי בהחלט לא היו הקול היחיד שבה. שמו של הסמינר Jewish Theological Seminary, שנקרא בדיוק כשמו של הסמינר של פרנקל בברסלאו בתרגום אנגלי, היה לדברי דייוויס פרי השפעתו של קוד, שהעדיף את השם הזה כדי להציב באמצעותו אסטרטגיה של כלל ישראל. דייוויס לא אומר זאת במפורש, וחשוב להגיד את זה, אך ההקבלה למורשתו של פרנקל ולבית המדרש בברסלאו בוקד ועולה מדבריו. קוט האיש ו-JTS המוסד מוצגים איפה בנרטיב זה כחוליה המקשרת בין מורשת ברסלאו לבין התנועה הקונסרבטיבית עתידה לקום בראשית או במהלך המאה ה-20. אך הנרטיב זה כמה בשנים האחרונות עוררים משני כיוונים. חסיה דינר, היסטוריונית מובהקת של יהדות ארצות הברית, טענה כי לחשיבות שיוחסה לאסכולה הפוזיטיבית היסטורית, לפרנקל ולסמינר בברסלאו כמקורות השראה והלגיטימיות של ה-JTS היא חסרת בסיס במקורות. מייסדי הסמינר ופעיליו הראשונים, טוענת דינר, מעולם לא התייחסו אל ברסלאו בתור מודל, ויש להבין את פעילותם בראש ובראשונה מתוך השפעת תנאי הסביבה האמריקאית. אופיה של הסביבה הזו הניעה לדבריה פעילות פחות אידיאולוגית ויותר מסתגלת לסביבה ולנסיבות סיטואשנל מזו שהייתה באירופה וכוונתה עוד למאה ה-19. הסתייגות אחרת מהנרטיב המשתמע מדבריו של דייוויס עלתה לאחרונה במאמר של חוקר היהדות ההונגרית האוורד לופוביץ'. לופוביץ' חולק על הצגת 5 שנות לימודיו של קוד בברסלאו כחוויה המעצבת שהניע אותו לפעול כפי שפעל בארצות הברית. הוא מצביע במקום זאת על 17 שנות פעילותו כרב בהונגריה. יהדות הונגריה של שנות ה-70 וה-80 של המאה ה-19 התאפיינה כידוע בכיתוב עמוק בין הקהילות הנאולוגיות שנטו לרפורמה מתונה לבין אלו האורתודוקסיות, ביניהם צמח ארגון קהילתי לבין האורתודוקסיות, ועל כך כתב יעקב כץ בספר שלו קרע שלא נתאחה ונכתב עוד. ביניהן צמח ארגון קהילתי שלישי, קטן יותר, קהילות הסטטוס קוו אנטה, שקוד כיהן כרב באחת מקהילותיו. מורשת קהילות הסטטוס קוו אנטה בהונגריה, טוען לופוביץ', דחתה לא רק את דרכן של הנאולוגיה ואורתודוקסיה כאחד, אלא את עצם הצורך היהודי להכריע ביניהם ולבחור אסכולות וזרמים. במורשת זו יש אפוא ממד עמוק של שאיפה לאחדות ברוח דומה לזו ששאפו אליה מייסדי ה-JTS בניו יורק. אך בד בבד, בשני המקרים, הובילה הדינמיקה בסופו של דבר לתוצאה הפוכה. תומכי האחדות הפכו להיות נציגיו של פלג חדש. לופוביץ' אף מנסה להצביע על הבדלים בין אופייה של קהילתיות הסטטוס קוו אנטה בהונגריה לזו של מורשת ברסלאו בגרמניה. לדבריו, בשונה מהמקרה הגרמני, בה עמד ברקע לצמיחת האידיאולוגיות הדתיות החדשות ובכללם זו של פרנקל, לחץ אנטי יהודי, התנהל הדיון על המודרניזציה של היהדות בהונגריה באופן יחסי ללא צילו של התודעה לפי השוויון הזכויות של היהודים מותנה ברפורמה דתית. אמנם היו קולות כאלה בהונגריה, אבל בשנות ה-70 וה-80 העניין הזה של האמנסיפציה כבר היה מאחורי היהודים. אחר פרנקל וקוט כאחד תמכו באמנסיפציה, אך במציאות ההונגרית הנוחה יותר ליהודים, קוט שילב בין מסורתיות דתית יהודית פטריוטית הונגרית ופטריוטיות הונגרית באופן טבעי הרבה יותר וללא מתח. במובן הזה גורס לופוביץ' שהאיזונים בעולמו של קוט היו קרובים יותר לעולם היהודי האמריקאי, שגם בו התנהלו עימותים בין אידיאולוגיות דתיות, ללא חשש שהאמריקניזציה מלאה תפגע בזהות היהודית. קוט מתווה את אדיבה דלופוביץ' יסוד חשוב של המשכיות בין העולם הדתי של יהדות אירופה לעולם הדתי של היהדות המתהווה של היהדות הקונסרבטיבית האמריקאית. אך לא מדובר בהמשכיות של המורשת היהודית הגרמנית דווקא, אלא בהמשכיות יהודית אירופית אקלקטית יותר, כזו שכללה, אם נצרף לזה את הממצאים של דייוויס, בנוסף למורשת היהודית ההונגרית של קוט, גם השפעות יהודות איטלקיות, מורייס, פולניות, יסטרוב, ומחר יותר גם רומניות, שכטר. כידוע, ה-JTS, שהחל לפעול בניו יורק ב-1887, תחת ההנהגה של מורייס וקוט, נודע לימים כ-JTS הישן, להבדיל מזה החדש שנוסד ב-1902. עם הגיעו של שכטר לארצות הברית. קוט נפטר ב-1894, פחות מ-10 שנים לאחר הגיעו לארצות הברית, ולא הספיק לבסס את המוסד שהיה שותף בהקמתו וכנראה גם העניק לו את שמו.
בסופו של דבר היה זה שכטר ולא קורט שהביא את ה-JTS למעמד מוסד מוביל ומרכזי ביהדות אמריקה. ולכן אין זה מקרה שהמסורת שקושרת בין פרנקל ואסכולת ברסטאו לבין ה-JTS והיהדות הקונסרבטיבית, אותה ביטא במפורש גורדיס שבדבריו פתחתי, טוענת שדווקא שכטר, ואני חוזר לצטט את גורדיס מ-1945, פירש את נקודת המבט של אסכולת פרנקל עבור ישראל האמריקאי. עד כאן גורדיס. שניאור זלמן שכטר נולד ברומניה ב-1849 וגדל במשפחה של חסידי חב"ד. בגיל 24 הוא פנה ללמוד בבית המדרש לוינאי, מוסד שהוקם ב-1863 על ידי הרב אדולף ילינק, ולמדו בו בצוותא רבנים אדוקים, עשיתי חזרות, אני מתפלא, ולמדו בו בצוותא רבנים אדוקים ומלומדים משכילים. שכטר קיבל אמנם סמיכה לרבנות בתום לימודיו בווינה, אך סמיכה זו שהוא מעולם לא השתמש בה הייתה סמיכה מסורתית. בית המדרש הווינאי לא פעל אז כבית מדרש מודרני לרבנים. מווינה הוא עבר לברלין, שם הוא למד בבית המדרש הליברלי, האוכשולה, ולא בברסלו. חשיבה המדעית שלו התעצבה בעיקר באנגליה. הקמתו בחדש של ה-JTS תחת הנהגתו של שכטר במחקר העדכני מתוארת כאקט שחוסר ההמשכיות שלו בולטת לעומת ההמשכיות של הסמינר הקודם. שכטר לא רצה לעבוד עם הסגל הוותיק, הוא מינה סגל חדש שאף אחד מהאנשים שהוא גייס באירופה לא הגיע מברסלאו. אחד מהם אפילו הגיע מבית המדרש האורתודוקסי לרבנים, אך לא מברסלאו. האם שכטר הקים במודע את התנועה הקונסרבטיבית, אבל זה כבר שמענו ואני יכול קצת להאיץ פה, לפי התפיסה המקובלת היום יותר ששמענו לה מפרופסור סרנה, בעצם הוא רצה לקדם יצירתה של אורתודוקסיה רחבה יותר, מכילה יותר, מודרנית יותר, ולאו דווקא להקים זרם שהתפצל. מתי איפה הופיעה התנועה הקונסרבטיבית? לפי התפיסה של סרנה, שלמדתי הרבה גם מספרי יהדות אמריקה, בעיקר בין מלחמות העולם, זה הולך ומתגבש כזרם, ולזה נצרף את סקלר שיטען שהתהליך הוא בעיקר תהליך חברתי. ועם זה אני חוזר עכשיו, בדקות שנשארו לי, לדבר על גורדיס, על דייביס ולתפיסה שנוגעת לשורשים הגרמנים. ספרו של גורדיס, קונסרבטיב ג'ודיזם, שיצא ב-1945, לפי מה שאנחנו רואים כאן, הוא בעצם ניסיון ברור לתת מענה הגותי לצורך החדש שנוצר להגדיר מחדש את היהדות הקונסרבטיבית. על רקע זה, כך נראה, ניתן להבין את פנייתו להיחס במורשתו של זכריה פרנקל ובית המדרש בברסלאו כמקור השראה לתנועה הקונסרבטיבית האמריקאית, ובאופן קונקרטי את הקישור שיצר בין מורשת פרנקל לדרכו של שכטר. הדברים מובהקים עוד יותר, בעצם העניין שהפנייה לגישה של ההיסטוריה האינטלקטואלית היא הגות שבאה ליצור את התנועה החדשה שעכשיו יוצרת את עצמה אידיאולוגית, ניכרים בקובץ מקורות מואר שעוסק בהתפתחות התנועה הקונסרבטיבית ויצא לו ב-1958 בהוצאת הרביניקל אסמבלי בעריכת הרב מרדכי וקסמן, והיה למעין היסטוריה רשמית של התנועה. המקור הראשון שבחר וקסמן להביא בקובץ בעקבות מחקרו של דייביס היה מאמר של זכריה פרנקל. בהמשך הדברים וקסמן מסביר במפורש מדוע הוא ודוברים קונסרבטיביים אחרים בני זמנו פונים למורשת של אסכולת ברסלאו, ואני מצטט: הם הרבנים הקונסרבטיביים בני זמנו אמצע המאה ה-20 הזדקקו לתיאוריה משלהם שתוכל לערוך הרמוניזציה בין מסורת לתמורה. הם מצאו את התיאוריה הזאת ברעיונות של האסכולה ההיסטורית כפי שביטאו אותה זכריה פרנקל ובני זמנו בגרמניה, לפי היהדות היא הוויה משתנה ומתפתחת מבלי להקריב את האינטגרליות שלה. עד כאן ציטוט של וקסמן. במונחי ההיסטוריוגרפיה של שלהי המאה ה-20, אנו עוסקים כאן במקרה מובהק של המצאת מסורת, כינון עבר שימושי ואולי גם קהילה מדומיינת. אם נחזור עתה לבחון מנקודת מבט זו את עבודתו של דייביס, שמציג תמונה מורכבת בהרבה מזו של גורדיס, נוכל לקבוע שספרו יהדות אמריקה בהתפתחותה הוא לא רק מחקר על שורשי הרעיונים של התנועה, אלא חלק מהותי מבניין הזהות שלה. ולזה יש להוסיף עוד עניין. דייביס, בוגר ה-JTS, הגיע לירושלים בשלהי שנות ה-30 כדי לחקור את הנושא, בהדרכתם של מייסדי אסכולת ירושלים, בראשם בן ציון דינור. נדמה שמעבר לצורך התנועתי ליצור עבר שימושי לקונסרבטיביות ולהוגן אותה לצורך כך במורשת ברסלאו, גם אם באופן חלקי וזהיר יותר לעומת גורדיס, הושפעה נקודת המבט של דייביס מהשקפת העולם הכללית של אנשי אסכולת ירושלים. פן יהודיות המשקפת המקשרת תהליכים ואידיאולוגיות יהודיות בארצות השונות למכלולים רחבים יותר, אירופים, אמריקאים ורחבים מעבר לזה. גם פרסומו של הספר בעברית ואחר מכן מאנגלית בהוצאת בית המדרש של אמריקה מעיד על הקשר בין מחקר אקדמי לכינון זהות תנועתית. סקלר הסוציולוג לומד זאת פקפק בהמשכיות, והתפיסה שלו מבשילה, עוברת התפתחות בגישה של היסטוריונים בני הדור הבא, כמו חסיה דינר ומל סקאד, שמייחס במפורש לדייביס מגמה של המצאת מסורת באופן שבו הוא קושר בין פרנקל לבין התנועה
הקונסרבטיבית. את הגישה החדשה שבעצם מדגישה את האמריקנוצנטריות, אני חושב שצריך להדגיש, להציג לא רק כמבוססת על קריאה חדשה של המקורות, אלא גם כחלק משינוי פרדיגמה כללי יותר בהיסטוריוגרפיה יהודית, משנות ה-70, בוודאי ה-80, שבו היסטוריונים יהודים אמריקאים פונים יותר לעסוק בקונקרטי, בהקשרים של המדינה, של הקהילה, ופחות בהקשרים פן יהודים. זמן ממש לסכם אין לי, אני רק רוצה להגיע לפסקה האחרונה שמתייחסת, למרות כל מה שאמרתי, למרות הטענה שבעצם הקשר הגרמני והקשר למסורת של פרנקל הוא קשר שהציעו אותו, המציאו אותו, פיתחו אותו. גם אם מסורת זו שהומצאה במבט לאחור בספרות ההגות והמחקר הקונסרבטיבית, למרות שהיא מומצאת, נודעת חשיבות לעצם הופעתה, לתפקידה ולהשפעת מסורת ההמשכיות בין אסכולת ברסלו בגרמניה לתנועה הקונסרבטיבית ביהדות ארצות הברית. נדמה שפיתוחו של העבר השימושי בהקשר הזה מצביע על השלב בו נפלה הכרעה בהתלבטות בין חדירה לאחדות כלל יהודית אמריקאית, או לפחות כלל יהודית שמרנית אמריקאית מול תנועת הרפורמה, לבין גיבושה של הקונסרבטיביות כתנועה וזרם דתי מובחן. אסכולת ברסלר, שהוא אשמה לעתים ולעדיין מואשמת במבט לאחור בעמימות אידיאולוגית, ראו הציטוט על הצבע האפור, שולבה אפוא בגנאולוגיה של הקונסרבטיביות האמריקאית, דווקא כאשר זו יצאה מעידן העמימות שלה ופנתה לכינונה של זהות תנועתית מובחנת וברורה. תודה. הודות לעקביות של המרצים, נשאל לנו זמן למספר שאלות. אני מבקש רק שאלות, לא הרצאות, ושאלות ספציפיות וקצרות. אז מי שיש לא, לא או לא שאלה, נא להצביע. כן, יש מיקרופון שמסתובב. שאלות? אוקיי. מי שיש לה או לא שאלה, נא לפני הצגת השאלה, הצגה אישית. השם. שמי דבי וייסמן, יש לי שתי שאלות. שאלה אחת לפרופסור לדרהנדלר. יכול להיות שלא הבנתי אותך נכון, אבל אם הבנתי נכון, אתה ניסית להפריך את טענת הפופוליזם בשאלת למה לא היו קמאות או פולחני צדיקים. נראה לי שלקחת מאפיינים של פופוליזם מתרבות אחת וניסית להלביש אותם על תרבות אחרת לגמרי. האם אין במאפיינים הבאים ביטוי לפופוליזם אמריקאי? אינדיבידואליזם, אינקלוסיביות, דמוקרטיזציה, שוויון, והרחבת העיקרון של לא גוזרים על הציבור גזירה שאין הציבור יכול לעמוד בה, עד כדי ווקס פופולי ווקס די. עכשיו שאלה שנייה ואחרונה לפרופסור מירון. פתאום עם האזכור של סבתו מורייס, כך מבטאים? מורייס, תודה. חשבתי על כיוון חדש, ואני מודה לך על זה, שהיהדות האיטלקית הייתה ידועה כיהדות פתוחה, ליברלית, לא רפורמית. אני חושבת ששדל אפילו שקל את האפשרות להפעיל חשמל באופן מוגבל בחג, לא בשבת, וכבר מהמאה ה-19 חגגו שם בת מצווה קהילתית. אז אני שואלת אם זה יכול להיות כיוון מחקרי מפרה לבדוק באמת מה הקשר בין הדברים. תודה. סטיב קון. פרופסור סטיב קון. Hi, I'm concerned about the policy usefulness of the historical. I am who I am. I'm Stephen Cohen. my God.
I'm concerned about, not concerned, I'd like to be able to use the historical record for policy purposes, and I really have one question, which is really two pieces. Given the past, given the past of the movement, to what extent is there a basis for a definition of the movement which is not ideological, ala social? Is there you've spoken about this, can one imagine an authentic basis of definition which focuses on the social rather than the idea-centered, than the ideological? And insofar as there's an ideological definition, to what extent would it be authentic for the ideological definition to see halakha as a camp or a movement within the conservative camp rather than the definition of the camp? Is that clear, more or less? Is there a historical basis and is there a historical basis and precedent for viewing the halachic definition as one of several within the conservative camp? Or to what extent, basically, does the history of the conservative movement require a definition that's based upon halakha? Yeah, I think if we have one more, okay. One more, and then. Sivud Echad. Okay. אבי נוביס דויץ', בעיקר לפרופסור מירון, מה היה המקום של ההלכה בברסלאו בכלל? זאת אומרת, כמה פרנקל מחויב להלכה אורתודוקסית, אורתודוקסית טאג, וכמה לא, בייחוד לאור זה שציינת את החיבור שלו לרפורמה. Okay. I'm Peretz Rodman, Professor Meron, Mazal Tov, קודם כל. מה ידוע לנו על בוגרי ברסלה שהגיעו לארצות אחרות ששם היה כבר, בעיקר בצפון אמריקה, ששם היה כבר צורך בזיהוי או הזדהות מוסדית זרמית? האם יש בכך משהו שיכול להצדיק לאחר מכן, לאחר מעשה, את השיוך של הגישה הקונסרבטיבית הצפון אמריקאית לברסלה? לא, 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 זה בשביל... כן. רציתי רק להרחיב על אבינועם שרון, שאלה שכבר נשאלה לגבי האלמנטים הפולקלוריסטיים. נאמר שבעיקרון שאין אלמנטים פולקלוריסטיים, ואני מסתכל על היהדות האמריקאית במיוחד, כאשר האלמנטים הפולקלוריסטיים נראים כנמצאים בדברים כמו בר מצווה, הנסיעה ארצה לבר מצווה ליד הכותל, מזוזה ללא קלף דווקא, או עם נייר בפנים, חנוכיה עם נורות חשמל, כן, עם נוריות חשמל בצבע אדום, וכולי וכולי. ונשאלת השאלה, האם היהדות, לפחות לפני השואה, לא הייתה פולקלוריסטית במהותה? אוקיי, עוד שאלה אחת, זהו. פרופסור איבלין גוטמן-טאו, מה שהיה חסר לי קצת בניתוח ההיסטורי זה היה הקונטקסט דווקא בגרמניה, גם בברסלאו וגם בגרמניה, גייגר, ואחר כך הקונטקסט גם בפנים, בתוך
הקהילות היהודיות והשאלות שיש ליהודים והקונטקסט הכללי. אני חושבת שזה מאוד חשוב, כי אני חושבת שכולם היו מאוד מושפעים, אלו שבאו מגרמניה היו מושפעים ככה, ואלו שבאו קצת מבחוץ, או מאיטליה או מאוסטריה, הם השפיעו שוב פעם אחרת, גם הבינו את ההלכה אחרת, וגם את המנהג. ובאופן מיוחד, מה קורה גם היום, שהתנועה הקונסרבטיבית בארץ היא לא התנועה הקונסרבטיבית שיש בארצות הברית. ועכשיו התשובות. בסדר. טוב, אם אנחנו הולכים בסדר, זה פועל? גיא מירון ביקש ממנו גם כן להעיר כמה דברים לגבי ברסלאו. האווירה בברסלאו ללא ספק הייתה מסורתית מאוד. היה קטע בחוק היסוד של המוסד שביקש מכל מורה במוסד לשמור את ההלכה, אחרת היו זורקים אותו מסגל ההוראה, וגם דרשו כמובן מן התלמידים שגם הם ישמרו מצוות. כשהמסיימים הראשונים של המוסד נבחנו, פרנקל פרסם את הבחינה במונת שרפט, ואברהם גייגר קרא את המאמר וראה שהשאלות על עניינים כמו שחיטה כהלכה, והוא מאוד התרגז שאין שם שום שאלות על תיאולוגיה, לא על מוסר, אלא על עניינים טקסיים בלבד. בוגרי המוסד בברסלאו, כשהגיעו לארצות אחרות, נצטרפו או לזרם הקונסרבטיבי בארצות הברית, אבל במקרים רבים לבתי כנסת רפורמיים. תלוי באיש וגם תלוי באפשרות. כלומר, מי שסיים ברסלאו היה נחשב בארצות הברית כראוי לקהילה באחת משתי התנועות. טוב, אני בעיקר אתייחס לשאלת הפולקלור והמיתוס ששניים פה שאלו. כוונתי הייתה בעצם סוג של ביקורת על התזה של ליבמן, המינוח שהוא השתמש בו, כיוון שהפולק ריליג'ן שהוא דיבר עליו הוא באמת לא איזה דת נטורליסטית שנובעת מתוך איזשהו זרם ספונטני, אלא כלומר השימוש שלו במונח היה באופן ספציפי כדי להגדיר את מהות הפער בין הרב של הקהילה לבין החברים בקהילה, וכמובן להדגיש את היותם חברי הקהילות עצמם סוג של המשך של האמרצות של המהגרים וכולי וכולי. מה שלא ציפיתי שהוא ימצא בין פשוטי העם את הקמאות ואת העלייה לרגל לקברי צדיקים. רק ציינתי שדווקא אילו היה שואל היכן האלמנטים הפולקלוריסטיים, אז באמת הוא היה מגיע לרובד נוסף בניתוח שלו. כלומר, יש גם רובד אידאי פה, שאותם פשוטי העם כביכול, הייתה להם נטייה מסוימת לאמץ דפוסים מחשבתיים, כפי שדבי בצדק גורסת, דווקא מהתרבות האמריקאית, ושאין לזלזל בזה, וזה באמת חלק ניכר לא רק של הקונסרבטיזם כמובן, אלא גם של הרפורמה בארצות הברית. בסופו של דבר, הפוינטה שלי אבל הייתה גם לציין שהיהדות הליברלית האמריקאית על שני אגפיה, היא לעומת
זרמים באורתודוקסיה, גם בימינו אנו, כפי שאנחנו יודעים, היהדות הליברלית מסתפקת ללא מימד מיסטי, ללא מימד מגי. והדברים האלה הם חלק מההתדיינות הפנימית של היהדות, גם האליטיסטית וגם העממית. נדמה לי שזה גם אחד הדברים שאף אחד לא יתייחס לנקודה הזאת בין ההיסטוריונים של התנועה. הבסיס הוא שחלטני לחלוטין, והוויתור על הרובד המיסטי, מיתולוגי, הוא ויתור שתומן בו גם סיכון. והסיכון מתממש לפני עינינו, בימינו אנו, בנהירה של הרבה אנשים, גם בקרב העם היהודי, לעבר מקורות אחרים של מיתוסים ומגיה ומיסטיקה. אני רוצה להתחיל בשאלה לגבי איטליה ולהשתמש בזה אולי כהזדמנות להגיד בדקה משהו טיפה יותר רחב. הייתי אומר כך, אנחנו נמצאים פחות או יותר 2.5-3 עשורים מאז התחלה של תהליך מעניין בכתיבה של היסטוריה יהודית, שהייתי אומר שאפשר לקרוא להשתחררות סוף סוף מהמודלים הגרמנים. זאת אומרת, עד שלב מסוים, התפיסות על מה זה אמנסיפציה, מה זה מודרניזציה יהודית, באופן מאוד מאוד עמוק, יצאו מהמודלים הגרמנים, בגלל שהדברים קרו שם בצורה מאוד מובחנת, בגלל שההיסטוריונים באו משם, שהמסורות האינטלקטואליות באו משם, ומשנות ה-80 יש תהליך של מעבר מחשיבה רחבה בצורה יהודית עם מודלים גרמנים, לחשיבה שהרבה יותר מדגישה את ההקשרים. וההדגשה של ההקשר האמריקאי הקונקרטי, ובלי ההקשר הגרמני, היא ביטוי לעניין הזה. עכשיו, השאלה שלך, בואו נחפש את השורשים ביהדות איטליה, אם אנחנו נבין אותה לפי הגישה המסורתית יותר של ההיסטוריה הרעיונית, אז בואו נחפש לראות השפעה של יהודים איטלקים שהגיעו לארה״ב ואיך הם השפיעו. אפשר לעשות את זה, נמצא קצת קשרים, אני לא חושב שאנחנו נמצא שם משהו מאוד מאוד פורה. אני כן חושב לעומת זאת, שאם נלך על הגישה שרק עכשיו מתחילה להסתמן בהיסטוריוגרפיה היהודית, זה ממש דברים של השנים האחרונות שיותר מדברת על היסטוריה תרבותית ועל השפעות רחבות יותר, שלא תמיד השפעות ישירות אלא גם הקבלות וראייה של קשר רחב יותר בין מורשות ופריצת הגבולות הגיאוגרפיים הצרים לטובת ראייה פרשנות רחבה יותר, אז אפשר בטח לחשוב על פרשנות שמכניסה בין השאר את החוויה היהודית איטלקית לתוך הקשר רחב יותר. על השאלה של אבי דויץ' בעצם הדברים נענו על ידי פרופסור מיר, זה גם בהחלט הרושם שלי, ואני רוצה להגיד על ברסלב משהו שנוגע לשאלה של פרץ רודמן. אני עסקתי קצת בברסלב בתקופה מאוחרת יותר, וכשאתה שואל על בוגרי ברסלב, שאלה אם אתה מתכוון לתקופה המוקדמת יותר של כינון התנועה הקונסרבטיבית, אלא לתקופה, או לתקופה מאוחרת יותר. ככל שהולכים מאוחר יותר, אז ההבחנה בין הזרמים היא פחות משמעותית. ואובך שהזכרתי קודם, הגיע ללמוד בברסלאו מסיבה מאוד מאוד פשוטה. הוא בא מפולין, בתחילת שנות ה-20, הוא בא מבית חסידי, מרקע שאי אפשר לקרוא לו לא קונסרבטיבי ולא ליברלי ולא שום דבר אחר, והוא בחר להגיע לברסלאו ולא לבית המדרש לרבנים האורתודוקסי בברלין, פשוט כי הוא קיבל שם מלגה. במובן הזה לא היה, וזה שמעתי מאלמנתו. אז לא היה פה עניין כל כך מהותי של זרמים, וצריך לראות את זה שוב גם בדרך הזאת, וזה לא פותר אותנו ממחקר יותר שיטתי על התפוצה של בוגרי ברסלאו אחר כך. לגבי הקונטקסט, כמובן, השאלה הזאת היא מאוד חשובה, זה דורש הרבה יותר זמן, אולי גם בדיקה של ההתפתחות של הזרמים היהודים לעומת דתות אחרות באותם מרחבים גיאוגרפיים, אבל אי אפשר במסגרת הקצרה הזאת להכניס הכל. לגבי השאלה על שבתאי מוריאס, בעצם לדעתי זה נכון, ומישהו כבר כתב את זה, ה-PhD, הדוקטורט שלא פורסם לדבוני מארתה קירון, על שבתאי מוריאס, מראה, הוא היה תלמיד ששדל, הוא מראה בדיוק המסורת של איטליה וחשיבותה, ואפשר למצוא את זה, את הדוקטורט, אבל זה לדעתי נכון, ויש אחרים שבאו ממקומות אחרים שהביאו מהמסורת שלהם.
לגבי הפולקלור, אפשר למצוא לדעתי אפילו אצל קפלין, Judaism is a civilization, הוא מדבר קצת על הרעיון הזה, אבל אם אני הייתי מגדיר איפה מוצאים את זה ביהדות אמריקה, זה בכל הפולחן במוות, בקדיש, בכל הנוגע לענייני המוות, רואים, אפילו מיסטיקה רואים לדעתי, וזה לא המקום, אבל גם מוצאים את זה בתנועה הרפורמית, גם מוצאים את זה בתנועה הקונסרבטיבית, אבל יש מקום עוד לדיונים האלה. אז אני אבוא באנגלית, Stephen asked in English, I'll answer in English about policy question. I just want to prove I know some English still. I would say there are two large themes that I would point to. First of all, on the question that I dealt with of two movements or three, that is to say, are we talking about an American religion that is largely divided between liberals and conservatives, or are we interested in the middle? Now, the truth is that, and this didn't come up today, so it's worth mentioning, the middle dropped out of Judaism at the same time that the middle dropped out of American religion in general. Centrist Protestantism is in great difficulty, but even more significantly, it dropped out in American politics and culture. The conservative movement is at its height. When the vital center in the wake of post-war is seen as the American way, Arthur Schlesinger writes a famous book on the subject, and that is seen as the appropriate direction for America. Just as America polarizes right-left, so we see Jewish life and Judaism polarizing right-left, and the middle is in difficulty. Fortunately, the middle is beginning to reappear in America. We have a president who governs from the center. There's more talk of the center. And I would suspect that that will be, in the years ahead, good thing for centrist religion in general. The second point, which I think comes up in our discussion, is the tension in American religion and again within the conservative movement between two ideas, both hotly debated for the whole history of the conservative movement. One argues that to be successful in American religion, you need to have a big tent, Ohel Rachav, where you have Mordechai Kaplan and Shaul Lieberman, and big tent movements succeed. The other argues that no, ideologically well-defined movements succeed, and if you want to have success in your movement, you've got to know the borders, who's in and who's out. The reform movement has gone through this debate between big tent and ideologically well-defined. The conservative movement has gone through it. They won't admit it, but Orthodoxy went through it. Today, Orthodoxy moves from a YTC on the left to Satmar on the right. There's no bigger tent than contemporary Orthodoxy. That was very different than an earlier Orthodoxy, certainly of the Aguda, that had very strict definitions. This debate, which is known in American religion as well, look at evangelicalism, has its exact mirror in the history of Judaism and in the history of the conservative movement, and still goes on between those who would see a big tent conservative Judaism and those like our friend Jack Wertheimer, who would argue for an ideologically well-defined, but therefore much narrower, conservative Judaism. And it is possible, I think, to trace those debates really all the way through the 20th century and to show that they parallel debates in American religion as a whole. Okay, I would just like to add what Jonathan Sarnas said. I'm doing right now, I'm in the middle of a study, in fact, of American Orthodox Judaism, and I couldn't agree with you more. I mean, the findings are, the big tent is there. In fact, the colleague who I'm writing, doing the study with, we're thinking of doing an article called Sliding to the Left.
Okay. It's an interesting question, too, from the standpoint of comparison with reform. The reform movement has done platform after platform in 1885, in 1937, in 1976, again in 1999. They're all relatively brief, two or three pages at most, and they try to be as precise as possible. When the conservative movement finally got around to doing a platform in 1988, it turned out to be more than 50 pages. And what is remarkable about it, aside from its length, is the fact that it has a pattern of saying some of us believe this, but some of us believe that, and then there's a third group that believes yet something else, but we're all legitimate. We're all conservative Jews. That's certainly very much wide tent. So I think your notion, Steve, of halakha representing a particular camp or the more traditional wing that remains after the departure of the Union for Traditional Judaism does represent increasingly one element and not really a basis, I would say, for overall definition. I happened to be at a meeting of the Rabbinical Assembly in Mexico City a few years ago and was shocked to find how many rabbis of the movement argued conservative Judaism is no longer a halachic movement. So I think the coming together on the idea of halakha, which is still emphasized in 1988, is becoming looser and looser. At least that is my subjective impression. So I think that to think of the conservative movement as a kind of a family, perhaps, of individuals with somewhat different points of view who come together, I don't think there is one single principle, ideological principle, that one can point to today. It's a certain attitude or sentiment toward tradition, which I would say is, for most conservative Jews, stronger than what one finds in the average Reform Jew. So I don't think, except for the issues that I mentioned, that there are really ideological differences. I think they are differences of attitude, perhaps, more than anything else. Okay, thank you very much. Thank you.